הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו ספורט. בקיצור. שלום לכם וערב טוב. אז יש לנו באמת ביום השישי מדליה בטוח בג'ודו משקל עד 78 קילוגרם. ענבר לניר מדהימה עם ארבעה קרבות, זרקה גם עכשיו את הגרמניה אנה מריה וגנר, אלופת העולם המכהנת, היא לא אלופת העולם, זה במקרב אחר. בכל מקרה, הגרמניה ניצחה את לניר פעמיים בעבר, ב-19 וב-21, אבל היום היא פשוט זרקה אותה כמו באמת וואו, וזו המדליה ה-14 אי פעם של ישראל במדליות, דירוג המדליות האולימפי, החל מ-92, יעל ארד הייתה אז עם מדליית הכסף, משקל עד 57 קילוגרם. למחרת היה אורן סמאג'ה עם חמישה קרבות, חמישה ניצחונות מתוך שישה, הוא ניצח באיפון, זרק כל מה שזז, והשיג את מדליית הארד בברצלונה 92, משקל עד 72 קילוגרם, אם אני זוכר נכון, או 79, אני פשוט מתבלבל ממשקלים שהוא החליף, אבל בכל מקרה יש לנו מדליה, הגמר יתקיים יותר מאוחר, אנחנו מצפים גם לפיטר פלצ'יק בקרב על מדליה, הוא כבר ניצח את היריב שלו כדי להיכנס לקרב על מדליה, בבית התנחומים, אז אנחנו משחקים אותה. אהלן יוני. אהלן, אתה רואה, אמרת לך לא להיות נביא הזעם של האולימפיאדה הזאת. לא, היא בתוך זה, היא ורז בתוך ה... אתה יודע. בסדר, אבל יש לנו גם את השייטים בדרך, יש לנו אולי פלצ'יק יביא... אולי גם כדורגל נביא. חכה רגע. כדורגל אנחנו לא בכיוון. כן, בוא נפנה באמת לפריז, שם מחכה לנו נדב צנציפר, ידיעות אחרונות, וויינט, השליח של שתי הסוכניות האלה לפריז. צנצי, כל הכבוד לה, היא עושה באמת ג'ודו מדהים. מה, היא אדירה, היא אדירה, היא באמת, היא ביום, אתה יודע, אתה ראית מה הרגע הראשון, היא באה בטירוף, היא עכשיו פגשה את אנה מריה וגנר, אלופת עולם מלפני כמה חודשיים, שלושה, ופשוט מפרקת אותה, ראינו שהיא... הערת ביניים, צנצי, נראה לי כל אלפיות העולם האלה זה חרטה אחת גדולה, כי יש לנו הרבה אלפיות עולם שאלופים ומגיעים לאולימפיאדה עושים במכנסיים. יש לנו יותר מדליות, זה לא מוכן. יש לנו רק אלוף עולם אחד בג'ודו. בג'ודו יש לנו אלוף עולם אחד בהיסטוריה של ישראל, קוראים לו מוקס תגיד. ואז אין יותר מדי. למה? יש לנו אלופה, יש את ענבר. גם ענבר אלופת עולם. ענבר הייתה אלופת עולם ב-2023, שעברה. השנה היא לא התחרתה. החלטה של שני הרשקו שמדברת כנכונה, גם להוריד קצת תאומסים וגם לא להראות את הג'ודו שלה, והנה היא מגיעה לכאן. אני חושב שהיא בסופו של דבר תיפגש עם בילנדי האיטלקיה שמובילה עכשיו בוואזר, על יריבה פורטוגלית שהפקיעה את כולם בכלל שיגיע לחצי הגמר, וזה הגמר הקלאסי. בוא, זה שתי הג'ודאיות באמת הכי טובות, גם בילנדי, גם ענבר לניר. ענבר לניר פשוט מדהימה בג'ודו, אדיר. ענבר לניר לפני האולימפיאדה סומנה כמועמדת למדליה? בטח. אני שמעת, אני אנקוף כל יום, וקוף באמת מרמר את כל המדינה, ואמרתי לו, חכי עד יום חמישי, מחמישי אנחנו מדדים על פי מדליות. אז פיטר פלצ'יק הוא בקרב הבא על הארד, וזהו נגיד הפתעה, והוא יכול לעשות את זה, הוא נגד אייך השוויצרי, יריב שמעולם לא עשה יותר מיירד. הנה, האיטלקיה, לא, זה רק היה עונה שתי שניות. האיטלקיה מובילה. לא, האיטלקיה מובילה, והאיטלקיה יכולה להיות לנצח. כן. ואז חתיכת קרב, תשמע, גמר, מה? אני רואה פה את יעל ארד שהיא האחרונה שעשתה את זה ב-92, הראשונה והאחרונה, אז את גמר אולימפי, ואנחנו זוכרים כולנו את הגמר הענק הזה, והיא מסורבת פה עם דגל ישראל, אתה רואה בכלל באולם הרבה חולצות צהובות של החטופים ואת דגלי ישראל, זה מרגיש פה כאילו אנחנו באיזה גרנד סלאם תל אביב, פשוט עידוד אדיר לישראלים. כן, אני ראיתי את הקרב של פלצ'יק, בואנה, הקהל שם הכי, הישראלי. כן, הדגלים בכל העולם, אתה יודע, כאילו בצרפת מוכרים רק את דגלי ישראל. פלצ'יק עשה קרבות יפהפים. נכון, ממש היה מרגש ותוקפני. פלצ'יק ביום קרבות ענק,
מבחינתו גם, אתה יודע, להתחרות פה מול צרפתי, שכל העולם על, על הצרפתי, וננצח את ההולנדי קורל, שזה לא, לא קל, והוא הוסיף בסך הכל לאלוף העולם, קוסטייב, שהוא גם מועמד לקחת את המדליית זהב פה. תראה, הוא הסיד לקוסטייב, אבל היה שם משהו לדעתי עם השיפוט, שוב, אני לא פקפק. לא הגיע, ראיתי, אבל אני אומר, יש את מערכת הקר עם חמישה שופטים עליה, אז אני לא באמת מטיל ספק בעניין. בדיוק. אז עכשיו הוא בקרב הבא, עכשיו תסתיים, מסתיים הקרב עוד דקה ומשהו של האיטלקייה, יכול לנראה תהיה הריבה הבאה של של מתי הקרב? אני ניצחה אותה אגב, הצנצי, צנצי, בוא ניפרד רגע, שנייה, רק מתי הגמר? אני פה, אנחנו יודעים, אנחנו רואים עוד בערך שלושה קרבות, עוד איזה חמישה, בערך עוד איזה חצי שעה בערך. אנחנו נשוב אליך, אנחנו נשוב אליך בכיף אחרי הקרב של פלצ'יק. טוב, יוני, אתמול התאכזבנו ממכבי תל אביב, אבל שוב, אני צפיתי במשחק בחלקים ממנו, היה פשוט גם עניינים של אולימפיאדה ככה. כן, שזה לפעמים יותר חשוב קצת לצולחן. כן, לא, אבל אני מה שראיתי, מה שראיתי, ואת החלק של השער ראיתי במקרה, כי חשבתי שהולכים להערכה, אבל החיסרון של שחקנים וגם אלה שהיו לא היו משהו על הדשא. בוא, אתה רוצה שאני אגיד לך מה שאני ראיתי? נו. מה שאני ראיתי, ראיתי מכבי תל אביב. נכון, חסרים לה חמישה שחקנים. בוא לא נעוף על העניין הזה של החוסר שחקנים בנבחרת האולימפית. חוץ מאחד או שניים שם, הם לא מדובר בשחקני הרכב של מכבי תל אביב. לא מדמון, לא טורג'מן, לא אלה, לא שחקני הרכב. אולי דוידה. אז להגיד חסרים חסרים, זה מכבי תל אביב שיחקה רע מאוד, לא להגיד הפסידה, כי הפסידה הגיעה לה להפסיד, כי הפסידה בדקה 90 מאיזה טעות וכו וכו, אבל מכבי תל אביב פשוט לא הגיעה לה לנצח את המשחק הזה. במקרה הטוב טקו, ואתה יודע, לפעמים בכדורגל צריך גם מזל, הוא היה הפעם בצד של הרומנים. אבל מכבי תל אביב, בניגוד למכבי חיפה... אבל מכבי עזרה למזל עם ההגנה. נכון, נכון, נכון. ומכבי תל אביב, בניגוד למכבי חיפה, ממשיכה לליגה האירופית. מכבי חיפה, אם היא לא עוברת היום, והיא לא תעבור היום, היא נופלת מאירופה לגמרי. מתי זה קרה? בוא נחכה. טוב, בוא נתחיל גם לרוץ. עורכים ומפיקים. שר פלסר ועידן זנדני, אחראים על השידור ברדיו 103, איציק אהרון ושקד מורג, ברדיו צפון 104.5, בני אלפרין, האורחים בדיגיטל, עמיתי דואק, עידו טבת וגיא רביב, אנחנו משודרים בכל המדיה, בכל האפליקציות, גם באפליקציית חמל, שידור ישיר בפיד ספורט, בואו נצרף לשיחה את אורי אוזן, הפרשן של ספורט אחת, אהלן אורי. אהלן יוני. בוא נע, קודם כל כספורטאי, יש מדליה, אורי. מרגש מאוד, תקשיב, היא מדהימה. היא מדהימה, דיברנו איתה בגלי צהל קצת לפני שהיא יצאה, והיא הייתה ממש מרגשת, עם בחורה אינטליגנטית. לא שומעים אותך, אורי, טיפה תגביר את הקול שלך. אני אומר, ראית בחורה אינטליגנטית, עם רגליים על הקרקע, מפוקסת, מוקדת מטרה, תנועה, שבעיניי זה אחת התכונות הכי חשובות, ואין באמת, היא ריקשה דמעות, והיא כבר מבחינתנו, אתה יודע, אלופה, אני מאמין גם שהיא תהיה מרוכזת, גם תלך עד הסוף ותשיג מדליית זהב. הנה, עכשיו האיטלקייה, הג'ודוקה האיטלקייה ניצחה, והיא תהיה בגמר, היא ריבתה בגמר של ענבר. התחלת המדורגת ראשונה בעולם. כן, כן, כן. אבל תשמע, קודם כל, הלוואי וענבר תהיה אלופה אולימפית, היא כבר אלופת עולם, אבל גם מה שהגיע היא נתנה באמת רצף קרבות מדהים. אל תסתפק בזה, קופמן, אל תייצר. היא לא מסתפקת, עזוב את קופמן, יוני, היא לא מסתפקת. ברור שהיא לא, ברור שהיא. ברור, אנחנו רוצים את הזהב, היא יכולה להביא את הזהב. ראית אותה אחרי היפון ברבע גמר, היא לא השתוללה, לא יצאה מגדרה, הייתה ממוקדת, ירדה. היא יודעת מה היא עושה, אני אומר לך, דיברנו איתה, היא לא בחורה רגילה, היא באמת רמה מאוד גבוהה. אגב, מול ענבר היא ניצחה, האיטלקיה, מה קוראים אותה, אליצ'ה בלנדי, אני מקווה שאני מבטא את שמה נכון, היא סגנית אלופת העולם, מדורגת ראשונה כמובן בתחרות, וניצחה ארבע מחמש פעמים את לניר,
אבל בקרב האחרון היא חטפה בראש, בוא נקווה שתחטוף עוד אחד בראש. תגיד, על סמך מה, אני באמת לא, אני רוצה להבין את זה פעם אחת, מדורגת ראשונה באולימפיאדה. על סמך ההישגים שלה, הנקודות שהיא צוברת. במה, אליפות עולם, אליפות אירופה? לא, יש אליפות עולם. רגע, רגע, אני רוצה, רגע, שנייה. יש אליפויות עולם, כן. יש טורנירי גרנד סלאם, אחרי זה יש, כן. אליפות יבשתיות. ועל זה מקבלים ניקוד, לא, ולכן היא מדורגת. כן, מקבלים, אוקיי. ניקוד, זה יש לזה משמעות, הראשון. כי שמעתי, התחלת השבוע אמרת, כל הזכיות האלו, אני, לי אמרת, באליפויות עולם ובאליפויות לא, אירופה, לא, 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 שבות לא, כלום מה שהתכוונתי, אמרת. לא, מה שהתכוונתי זה בעיקר לגרנד סלאם, שמופיעים שם נעיתים, אתה יודע, שודוקות מה-20, 30 הראשונים בעולם, והשפיץ לא מגיע. בואו נעבור לכדורגל, אורי. קודם כל, סכם לי את הסוגיה של מכבי תל אביב, לא יודעים מה ביכולתה, שלא נאמר, הייתה חלשה מאוד. נכון. והפסידה לקבוצה חלשה כמוה. אגב, אגב, היא הפסידה לקבוצה חלשה כמוה, שניצלה מצב. נכון, מסכים, מסכים, קבוצה שווה ברמתה, לא, קבוצה לא משוחה גבוהה מדי. אני חושב שהשאר שמכבי ספגו דקה 90, קודם כל מכבי תל אביב בעטה בעיטה אחת למסגרת כל המשחק, כן. שזה לא מספיק בלשון המעטה, שלוש בעיטות לאזור הכללי. שתיים בכלל לאזור השאר. כן, בדיוק, אז לא מספיק לבעוט במשך 90 דקות שלוש בעיטות, אבל השאר שהיא ספגה בדקה 90, כדור נייח ליד דגל הקרן, שאף אחד לא עומד על הכדור החוזר, שבעה שחקנים בהרחבה, כאילו זה... היינו, היינו בכאילו מתפרצת, היינו בכאילו. כן, לא, תבין, שוב, אם היה 1-0 לרומנים באותו רגע... היה שם רצף, רצף של טעויות, רצף לא... טעויות עזוי בדקה 90, שאתה זיכר את הכי מרוכז, אני חושב שאני לזתי שאני בטוח שראה את זה מרת השערות שאין לו, ואתה יודע, זה באמת משהו... מכבי לא הגיעה מוכנה, יוני, מכבי לא הגיעה מוכנה, הגיעה עם זר וחצי, זה נכון, א' זה נכון, אבל זה ידענו גם לפני המשחק, והמאמן פה, אתה יודע, משחק דרך כל הזמן, דרך באמת הכנפיים, כשאין לך מישהו שבאמצע, אתה יודע, יכול לתרגם בנקודת הזמן הזו, אני חושב שזה, אתה יודע, הוא ננעל על איזה שיטה, אני מקווה שאתה יודע, הוא טיפה יותר... עוד מאוד מוקדם, יוני, עוד מוקדם לשפוט אותו, בסך, הוא גם לא קיבל כלים, בוא נהיה גם כנים, הוא קיבל את הסנטה שהוא עוסק, הוא חצי מגן חצי בלם, והשימוש בו היה יותר, לא היה בו שימוש ממש לעשות איתו קו שלוש, או להשתמש בו בדרך כמו בבלם, שגיב יחזקאל עדיין לא בכושר נכנס במחצית, ועדו שנה שעברה היה, והוא, אתה יודע, עדיין לא יודע, לא יודע עדיין, קשה לטעות על קנקנות. לא, זה לא, אני לא יודע מה הוא מנהל עליו, אבל עדו זה לא הליגה של מכבי תל אביב. כן, אבל צריך גם לתת נסיבות מקלות, מעבר לכל מה שקורה, ושמשחק הבית לא בבית, ותחילת עונה ולא כושר, מכבי תל אביב שלחה 5 נציגים לנבחרת הצעירה. אבל כל החמש, דיברנו על זה, אני וקוף, כל החמש, אולי דוידה הוא שחקן הרכב, כל השאר לא שחקן הרכב. מה זה? גם תורג'מן יכל לעזור לדקות. תורג'מן לא שחקן הרכב, ותורג'מן זה שחקן, אתה יודע, הוא לא שחקן הרכב במכבי תל אביב, והוא גם לא יהיה שחקן הרכב במכבי תל אביב. אני מסכים, אבל אני אומר שוב, ברגע שהסגל שלך כל כך דליל, גם רמת האימונים פחות טובה, והוא גם לא מכיר את כל הסגל. עזוב, הם היו צריכים שורה תחתונה, ואתה תשאל גם את המאמן, ותשאל את אנשי מכבי תל אביב. כישלון, הם היו צריכים לעבור את השלב הזה, ואז להבטיח עונה אירופית. אני מאמין שהם יעשו את זה מול פוניבז', זה הגרלה נוחה בליגה האירופית, מדורגים עד הסוף. ולדעתי, גם הם יהיו לצערי, הם יהיו כנראה הנציגים היחידים שלנו העונה בשלב בתים, וזה המחיר שאנחנו נשלם על זה שאין ביתיות, קשה מאוד להביא לפה שחקנים זרים, קשה לארגן סגל, זה תקופה מאוד... כן, אבל מכבי תל אביב לא, מכבי חי, סליחה, לא נהנית מההגנה הזאת שאתה מדבר, קשה להביא זרים. נכון, מכבי חי זה סיפור אחר, אנחנו בדרך כלל, אנחנו עוד מעט נשדר את המשחק שלה, היא דווקא מבחינת הסגל יותר שלמה, יש להם נכון? שחקנים בצעירה, ושם באמת היה ניהול משחק לא טוב במשחק הקודם, שבעצם הביא במקום, אתה יודע מה, אפילו הפסד מינימלי, הביא להפסד שכנראה אין ממנו דרך חזרה. אתה יודע, שנה שעברה, מכבי תל אביב הוביל 4-1, ובסוף לא עלתה שלב מול אולימפיאדה. נכון, נכון, אבל אני לא רואה שקורה פה מהפך הפוך. אני רוצה לתת לכם את ההרכבים של, וגם למאזינים, של חיפה, שריף קיוף, דניאל סונגרן, שימיץ', אלכסנדר סירוטה, פייר קורנו, אלי מוחמד, מחמוד ג'אבר, גדי קינדה, דיה סבא, דולב חזיזה, ופיירו. לא חסר לכם פה... דין דוד בחוץ, שני שינויים, גדי קינדה ודיה סבא בפנים. רגע, לא היינו בקטע של כל השנה שעברה, שרצו באמת לקלף למסי דגו את האור,
על זה שהוא לא פתח עם שני חלוצים. אבל בסוף העונה הוא פתח והם הפקיעו המון שערים. יפה, נו, אז אחרי זה הוא פתח. אבל ראינו את המשחק הקודם, וגם בחרה את המשחק הקודם, קודם כל היה חייב לעשות שינוי, זה בטוח, אתה יודע, הוא היה חייב לעשות משהו, גם מערך, וגם מבחינת הסגנון, דין דוד היה משחק לא טוב, אחת הטעויות שבחר לדעתי, אתה יודע, במחאות עיקר חטא, הוא היה החילוף הזה של ג'אבר, במקום להוציא את... צריך להפקיע... כן, אבל אתה יודע, אני רוצה... צריך להפקיע... רגע, צריך להפקיע לפחות ארבעה שערים, כן? כן, נו, ברור. קודם כל שלושה כדי להגיע להערכה, כמו שאולימפיאקוס... עדיין צריך בשביל לנצח ארבעה. ארבעה, נכון. אבל רגע, אהרון, הם צריכים מכבי חיפה? אני חושב שלעבור שלב זה המטרה המשנית כרגע. קודם כל, לייצב את הקבוצה ולעשות תוצאה טובה ונורמלית, כי זה יכול משחק, יכול לדרדר את הקבוצה ולגרום ל... אתה יודע, למין כאוס מסוים, שגם יגרר לפתיחת העונה. לצערי, לצערי, אם מכבי חיפה לא עוברת, גם אם נצחת 2-0, אוקיי? היא מדורדרת. לא פותחים ככה עונה ואפים מאירופה. בסדר, זה מה יש אבל. ביום הראשון שלו, מה זה מה יש? זה יש, נכון? נכון, זה מה יש. לסיים עונה אירופית, ב-1 באוגוסט, זה לא מצב טוב לסגל כזה. אני מסכים ב-100%, הם יצטרכו להאריך מחדש, אבל כרגע המשחק הזה, המטרה שלו היא קודם כל, בוא שנקרא, בואו נירגע. כן, אבל אני רוצה משהו לגבי ההערה שלך, לגבי פיירו ודין דוד. בעשרת המחזורים האחרונים של העונה שעברה, הפלייאוף עליון, כל הפרשנים, כולל אתה ואני וקופמן וכל מי שחושב... קופמן אינו פרשן, גם לא מתחזה. אני פרשוין, זה כן. אוקיי, אז כל הפרשנים, כולל הפרשוין, אמרו, השילוב הזה של שניהם יחד, קטלני. אסור לתת להם לאחד מהם לשבת על הספסל. אבל מה שנכון לשנה אחת... עכשיו אומרים, רגע, שנייה, עוד משפט. עכשיו אומרים, או דין דוד, או פיירו. אז בוא, אתה יודע, לפעמים זה לא רק מאמן. קודם כל בוא נסביר. מה שנכון לשנה X לא נכון לשנה Y, גם הסגל טיפה השתנה, חסרים שחקנים, מצב הביטחון השתנה. אתה יודע, לא סתם לפעמים מאמן מסיים עונה בצורה מדהימה, אומר, נמשיך אותו דבר, רס תקלה אחת והוא לא מצליח לצאת מזה. החוכמה של מאמן היא כל פעם, אתה יודע, דינמיקה של קבוצה היא מאוד מאוד מורכבת, לפעמים היא משתנה, מה שהיה נכון ללפני חודש לא נכון לעכשיו, בגלל מצב הביטחון, אולי מצב פיזי, ואולי רמת התאום והסגל הנוכחי, למכבי חיפה, היא לא עולה עם אותם 11 שעלתה בעונה שעברה. אני חושב שבעיקר האמצע היה מאוד מאוד רך בדקות האחרונות במשחק האחרון מול סבח, הוא ניסה שלושה בלמים במשחק האירופאיות, הוא שחק מחצית אחת שלושה בלמים, מחצית אחת ארבעה בהגנה, לדעתי, נראה לי שהיום הוא ינסה אפילו ארבעה בהגנה, אבל צריך לשוב, אנחנו נראה את המשחק, נראה איך מכבי חיפה מתארגנת, האם היא תלחץ, בגלל זה אני אומר, אי אפשר לשפוט, נכון, לפעמים דין דוד ופיירו יכולים להיות שילוב מצוין, אבל אולי בסיטואציה הנוכחית, להישחק עם שני חלוצים, בעצם לוותר על שני שחקנים בכנפיים, במערך הקודם היה רק שחקן אחד בכל כנף, זה פריבילגיה שבחר לא יכול להרשות לעצמו. ולכן הוא משנה את המערך, הוא משנה את הסגנון, ומקווה לתוצאה יותר טובה. כן, יש לנו עוד קבוצה היום שמשחקת. נכון. דווקא בליגה האירופית של... לא, יש לנו את, כן, את באר שבע ואת מכבי פתח תקווה. נכון. דבר עם פתח תקווה, מגיע לא טוב עם פיגור 0-2. מול קבוצה חזקה. טוב, מול, עם כל הכבוד. נכון, נכון. זה לא יחסי כוחות אפילו. בדיוק. מכבי פתח תקווה עם שחקנים, ריקרדו הורטה, שחקני נבחרת פורטוגל, אתה יודע, עם כל הכבוד, זה באמת הגרלה בלתי אפשרית. מכבי פתח תקווה בסך הכל תוצאה סבירה, מחצית ראשונה לא רעה בכלל, אבל זה לא באמת, אתה יודע, זה באמת הגרלה חסרת סיכוי לחלוטין. הפועל באר שבע מצד שני, עדיין לא הפקיע תחת קוז'וך, גם ההפסד בחיפה, גם ה-0-0, מחפשת עדיין איך לאזן שם, איך לשחק משחק התקפה שיהיה יותר יעיל. היא צריכה לעבור, זה יריבה אווירה, ראיתי את המשחק שבוע שעבר, זה יריבה אווירה. אם שלושת הנציגות, שמעתי היום מישהו שמבין קצת בכל הדירוגים, אפות הערב, אנחנו צריכים 3 שנים להגיע למצב שהיינו ערב, כדי שיהיה לנו שתי קבוצות. היינו פסע, בדיוק. נכון, עוד פעם כפסע או לא מתאים. למה? היינו פסע. לא, זה עובדתית, היינו מרחק של נקודות, חצי נקודה או משהו כזה מלהיות עם שתי נציגות בליגת האלופות. עד משמעית, נכון? אבל כרגע אנחנו מתרחקים, וכמו שאמרתי קודם, לדעתי, עוד פעם, לצערי, מכבי תל אביב תהיה היחידה העונה שתעשה עונה אירופית. לא יודע כמה זה יהיה לה טוב עם הסגל הזה, אבל אם היא לא תתחזק היא תהיה בבעיה, אבל... איזה משחק אתה... נראה שהיא תהיה שם, לא בגלל שהיא יכולה לגדולה. מכבי חיפה הוא משדר. איזה משחק אתה משדר, אורי? מכבי חיפה אנחנו...
עוד 25 דקות, אני ודור הופמן. יפה, אז יש את זה זה ב-18:50, 18:50 בספורט אחת. 7 מתחיל לשריקת פתיחה. כן, 7 מתחיל, ויוני כבר הגיע, טלוויזיה לחזיריה. הגיע, הגיע, אתה נותן הוראה, ואני מתקין. יפה, לא, שאתה תראה, תסביר לי מה קורה. בן אדם חי בשנות ה-30 של המאה הקודמת. אורי, תצליח. תודה חברים, תודה רבה. תודה. שיהיה לנו שקט, ביי ביי. עכשיו פרסומת זהב, ואנחנו מחכים לקרב של פיטר פלצ'יק, הנה זה בא. כן, עכשיו מתחיל הקרב בין של פיטר פלצ'יק, קרב על מדליית הארד. אנחנו בינתיים נשוחח עם שמעון אלבז, ידיעות אחרונות ויינט, אהלן, ערב טוב. איפה אתה, שמעון? התגעגענו אליך. חזרתי לארץ, ברוך השם. שעה טובה. כן, אבל חזרת לאן? חזרת למקום שכל רגע יורים אליך. כן, בסדר, אין כמו ישראל, זה לא משנה. הבנתי. טוב, יש לך היום את סבח על הראש, הקבוצה האזרית, מול מכבי חיפה, והאזרים לא ידעו איך זה בא להם, אבל הם חזרו משחק הבית של חיפה, שהם לא בדיוק בית, מה זה לא בדיוק? לא בית, עם יתרון של 3 שערים, אתה יודע, זה היה קשה באמת לצפות ולהכין. הפתיע אותנו והפתיע גם אותם. מה זה? הפתיע גם אותם, כן. אבל הם לא כל כך מעניינים אותי, אתה יודע, אני לא בדיוק אזרי. נכון. ואני יכול להגיד לך שמכבי חיפה, בחר מאמינים שלמרות הברוך הגדול הזה, הם כן יכולים לעשות את המהפך הזה ולחזור עם ניצחון גדול יותר ולעלות... כן, אבל אתה יודע, מאמינים זה דבר טוב, ומצד שני, את כל האוהדים גם מאמינים. אני כבר שמעתי היום תסריטים מכל מיני, 2-0 עד דקה 30, אנחנו מנצחים. זה לא יקרה. הקבוצה שניצחה את מכבי חיפה, זה לא עשתה את זה בדרדלה. היא יכלה לנצח גם 5 ו-6. קבוצה הרבה יותר טובה, עם התקפה מאוד מאוד מהירה וקטלנית. לחיפה יש הגנה מאוד מאוד בעייתית בשלב הזה של העונה. וזה לא יקרה. עכשיו, להגיד המאמינים, אז בסדר, זה חובתו של מאמן, להגיד מאמינים, ויש לי פה חבורה של גברים, ואנחנו לא אומרים עם ידיים, וכל הקלישאות בעולם, במסיבת עיתונאים אחת, אני אומר, אין שום סיכוי. אני דווקא מאמין שמכבי חיפה, כמובן, זה יהיה קשה מאוד. הלוואי. יכולה, זה קשה מאוד מאוד מאוד, אבל מכבי חיפה, לדעתי, כן יכולה לעשות את זה, עם כל הכבוד לסבח, היא לא קבוצה טובה ממכבי חיפה, היא רחוקה מזה, זה שהיא ניצחה את מכבי חיפה, כי יכול להיות שמכבי חיפה באה לא מוכנה. היא לא ניצחה, תדייק, היא לא ניצחה, היא הביסה את מכבי חיפה. נכון. אפילו, בוא, אתה יודע, אני האחרון, אתה יודע, אתה מכיר אותי, האחרון, אני בעד מכבי חיפה, רוצה שמכבי חיפה תמשיך באירופה, זה נזק לכדורגל הישראלי, מכבי חיפה לא נראה טוב, לא נראה טוב, זה לא ש... אין ספק, אני מסכים איתך, באר שבע, אני צריך להגיד, באר שבע, אלבה, זה היה אחיזת עיניים, זה לא היה, אתה יודע, מול איזה, זה היה אחיזת עיניים, לא, אל תשווה, רגע, הליגה האזרית כבר מתקיימת, זה לא בדיוק ככה. נו, אז מה אני אומר? רגע, לא, אבל אני אומר... מכבי חיפה הגיע למשחק נגד באר שבע, כששתיהם באותה עמדה, תחילת עונה, תחילת אימונים, ומכבי חיפה כאילו הוא הביסה את באר שבע, לא כאילו הוא הביסה, אבל זה גרם להגיע למשחק נגד האזרים, באופוריה לדעתי. אני מסכים איתך, אז מכבי חיפה הגיעה גם מבחינתה לדעתי לא מוכנה, אפילו אם אפשר להגיד זלזלה ביריבה, זה עלה לה ביוקר, אבל יהיה מעניין לראות את זה באמת, את מכבי חיפה הערב, היא מגיעה מבחינת העונות, מבחינת באמת הדריכות של הקבוצה לקראת המשחק משחק הגומלין הערב. תגיד, למה דין דוד בסוף לא פותח? הרי כל מיני הסבירו לנו כמה זה חשוב, שני חלוצים וכאלה. לא שני חלוצים, קופמן, דין דוד זה פיירו, זה חשוב, זה מה שפימפימו לנו כל העונה שעברה, כל החצי עונה. אבל אני חושב שדין דוד ופיירו יחד זה. אגב, אריק אני אומר, פיטר מוביל על היריב. נו, תשדר לנו את זה, מה אתה שותק? אני אומר, הוא מוביל בווזרי על היריב. וכמה זמן נשאר? בווזרי יש עוד דקה 27, שוב, ג'ודו זה דבר דינמי, רבותיי. אני אעדכן בהמשך, תמשיכו. אתה רשאי להתפרץ לשידור. אם תהיה מדליה, אני אתפרץ, כי זה קרב על מדליה כבר. כן, לגמרי. תגיד, עזוב את דין דוד שלא משחק, אבל הוא עושה גם שינויים בהגנה, נכון?
לא, לא שומעים אותך טוב. יורים עליך, צא לחלון. אני לא שומע אותך. שומעים אותי? עכשיו כן. אז מי באמת חוזר להרכב מבחינת מכבי חיפה לדיה סבא, מבחינתו של רן בכר הוא דווקא חושב שיותר לחץ באמצע זה מה שיעשה את ההבדל, ובגלל זה הסבא פותח על חשבונו של דין דוד. אני חושב שזה טעות מבחינת מכבי חיפה, כי דין דוד ופיירו ביחד בצמד שבטח מגיע למשחק עם סגור של שטוסר. קשה לשמוע אותך, אלבס. כן, אלבס, תיקח איזה בלטה אחרת. תן לי איזה בלטה שתמיד אתה יושב עליה, תסמן עליה עם גפה. עכשיו יותר טוב. מדהים. תגיד לי רגע, הצוות הבכיר של מכבי חיפה, שחר, עוזי, כל אלה במשחק, כן? נכון. זאת אומרת, לוקחים, משדרים, אנחנו מאמינים בכם. כן, מאמינים. הבנתי, תגיד, יש משהו בנוגע לחיזוק אחרי המשחק, או שבגלל... אחרי המשחק, אם לא ינצחו, אם לא יעברו, אפשר רק חילוש. למה? אתה לא רוצה לקחת אליפות? לא, אבל סגל כזה, אתה חייב קודם כל לדלל את הסגל. לדלל זה משהו אחר, צריך להביא שחקן, לדלל אתה לא מדלל בכוכבים, אתה מדלל בשחקני איבוד. למה? את השחקנים סוג זין, אתה יכול כבר למכור למקום אחר? הם ילכו. יש להם ביקוש לכל השחקנים של מכבי חיפה, כל הצעירים שברק בחר משום מה רוצה לנפנף החוצה, יש להם ביקוש בקבוצות בליגת העל, אין על זה בכלל מחלוק. אני יכול להגיד לך שהרבה מאוד קבוצות יוני ממתינות ומחכות ומצפות באמת לשחרור של מכבי חיפה, והרבה מאוד שחקנים באמת צפויים גם להיות משוחררים מבחינת מכבי חיפה כסגל עבה כרגע, אבל אם אתה מדבר על חיזוק, קשה מאוד למכבי חיפה למצוא זרים שבאמת יגיעו וישדרגו את הקבוצה, ציפו וקיבו שזה יהיה יותר קל, אבל זה הולך מאוד מאוד קשה למכבי חיפה עד עכשיו. יש למכבי חיפה כאמור מקום לשדרים. קרה פה דבר מדהים. מה? דבר מדהים. פיטר הוביל כל הקרב, צבר עונשים ראשון, שני, ועכשיו 4 שניות לסיום, כאשר הוא מוביל בווזרי על השוויצרי, הוא ספג עונש שלישי. 4 שניות לסיום. אז הוא דח, אין מדליה. כן, במקרה הזה הוא במקומות... מקום רביעי. במקום, לא רביעי, הוא מקום 5-6, בג'ודו יש 2 מדליות הרד. אז הוא מקומות כאילו 50-60. בוא נעמה, לא ראיתי דבר כזה, באמת. אתה אומר שזה אנטישמיות? לא אנטישמיות, אני לא כל דבר אנטישמיות וכאלה, אנחנו גם לא כאלה צדיקים, דרך אגב, שיש לנו הזדמנות להיות שופטים. דחילה, קצו מזה. אז מה אתה אומר? על מה אתה אומר? אני רואה, אני מחכה, עדיין על המזרן, אני מחכה לקר, אני מחכה למערכת, לבר של הג'ודו, יש 5 שופטים שצופים במסכים. זה לא החלטה סופית? לא, שופט המזרן, פסק עונש שלישי. אנחנו מחכים לבר. כן, לא, זה עבר, המערכת הקר היא עבר. והם בודקים כל דבר, בוא נעמה, 5 שניות, לתת זה, אז שני עונשים, אז זהו, ביטלו את העונש השלישי, עבר ביטל את העונש השלישי, יש לו רק 2 עונשים, אז זה 4, יש מדליה רבותיי, יש מדליה, הוא עשה את 4 שניות, שמר על עצמו, נראה אגרסיבי. אני חיכיתי לשידור, יש מדליה. כן, יש מדליה, יש לנו כבר 2 דרך אגב. שנייה. מדליית הרד לפיטר פלצ'יק, משקל עד 100 קילוגרם, אני שמח גם בשביל אורן, אחרי הטרגדיה שהוא עבר, באמת מגיע לו, זה היה הספורטאי האחרון שהוא הדריך במשחקים פה, יש תחרות הקבוצתית כמובן, אבל כספורטאי יחיד. ראיתי אותו היום אחרי הקרב של של פלצ'יק, ממש ריגש הבחור, ממש סמאג'ה. טוב, אלבז, אני אפנה אותך לצורך דברים חשובים יותר, תודה. תודה רבה לכם, שבת שלום. אנחנו חוזרים לנדב צנציפר, מדליית הרד לפיטר פלצ'יק, הסוף היה קצת, לא יודע, מג'עג'ע קצת צנצי. זו הייתה דרמה ענקית, השופט כבר בעצם הצביע על השוויצרי כמנצח. כן. ואז זה עבר, התערב וכמובן החליט לתת הנקודות, בעצם לבטל את העונש השלישי על פלצ'יק, ואני חושב שפלצ'יק היה באמת יותר טוב בקרב הזה, חד משמעית, גם הפיל אותו,
אולי הוא קצת טעה שהוא נפל מהר. תגיד, מאיפה השופט הזה? מאיזה מדינה השופט? מאיזה מדינה השופט? זה מה שמפריע לך? כן, אני רוצה לדעת. את רוצה שתוכל להיות חיסון? לא, אני לא יודע, אני לא יודע. בסדר, מעניין אותי. אם השופט הוא טורקי, אם השופט הוא בלגי, אם השופט, כן, אני רוצה לדעת. זה עובדה שחמישה... עובדה שביטלו עונש כזה, אתה יודע, זה צריך לשאול מאיפה השופט. יש עכשיו חגיגות מטורפות ביציעים פה, פלצ'יק חסה. גם בבית של פלצ'יק, אני רואה באמת קודם כל את אשתו שהיא בהיריון, נדמה לי עם ילד שלישי כבר, את דניאל. שני. וילד שני, ואתה יודע, והיא באמת מתראיינת כרגע לחדשות 12. כן, נצנצי. אני אומר, פיטר פלצ'יק ענק, אבל אני אומר לך משהו בלב שלם, כל כך מגיע לאורן סמאג'ה. כן, אורן סמאג'ה הוא הסיפור הגדול של הג'ודו. אורן סמאג'ה עבר טרגדיה. אורן סמאג'ה איבד את הבן שלו, את עומר, בקרבות בעזה. ואני כל כך שמח בשביל אורן סמאג'ה. נכון, נכון. כמובן פלצ'יק, הוא עשה את הכל, אבל אני כל כך שמח בשביל אורן סמאג'ה, שהוא, הנה, אני רואה אותו עכשיו קצת מחייך, מזיל דמעות. ופיטר פלצ'יק לא עוזב אותו. חבל שזה הקרב. האחרון שהוא מנהל כרגע ביחידים, יש רק את הנבחרת הקבוצתית ביחד עם הרשקו. אני, מה שאני שומע בממה האחרונה, שהוא מכוון לך גם למאה פלוס, אז אני לא יודע לאן זה ילך. יכול להיות שהוא יעבור משקל למאה פלוס, אני לא נראה לי שהוא יצליח לסחוב עד לוס אנג'לס, אבל יכול להיות שבשנה, שנתיים הקרובות, לא, אני מדבר על המשחקים האלה, אני מדבר על המשחקים האלה. על המשחקים האלה? כן. לא, אבל פאצ'ק יכול להיות, יש לו, יהיה לו עוד קרב אחד. יהיה לו לפחות מזה, נגד מונגוליה. נגד מונגוליה, כן. כן, נגד מונגוליה, בקבוצתי. ואיזה אמרתי, יעשה אורן ביחד עם... רגע, אמרת אבל על המעל 100, מי ילך למעל 100? לא עכשיו. פלצ'יק, לא, אני מדבר בהמשך הדרך, בישר הקריירה שלו, בן 32, הוא זכר שם במדליה, כל הספונסרים, כל הזה, בוא, אף אחד לא מורם מטר על דברים כאלה. לא, הוא גם, בוא, אין הרבה מצוין גם. אני ראיתי עם אריק זאבי, שגם הפסיד סיבוב ראשון או שני עד 100, זה היה את אליפות עולם, ונרשם, כי באליפות עולם אתה יכול, זה לא אולימפיאדה, והלך לפתוח, תקשיב, זה היה, בוא נעזר, ממש הרזקתי שלא יפרקו אותו לשניים, הוא התמודד עם חבר'ה של 160 קילו. חיבוק בין יעל ארד לאורן סמאג'ה, מגיע לו, מגיע לו. בוא נגיד שביום יום זה לא, כן, שני המדליסטים הראשונים, אייל ארד זה בעצם אנחנו רגע לפני גמר אולימפי ראשון, מה שאייל ארד עשתה את זה, מן אורן סמאג'ה עם מדליה השנייה כמאמן אולימפי, אחרי אורי ססון בריו, ועכשיו הוא עושה את זה עם פלצ'יק. וגם המדליה של אורן בעצמו, מברצלונה. וגם כמובן שלא, אני מדבר עליו כמאמן עכשיו, אבל חד משמעית. כל כך שמח בשביל אורן, אני אומר לך שבחינתי הוא הגיבור הכי גדול, וזה המדליה הכי משמחת אותי אישית, שאורן סמאג'ה זכה במדליה הזו. תשמע, האמת, כל הכבוד, ואני מבסוט על פיטר שעשה את... פיטר מלך. שעשה את אורן גאה והצדיק את הנסיעה שלו, כי בסך הכל הוא סיים רק 30, על עומר בנו שנפל בעזה, וממש לא היה, עד הרגעים האחרונים, לא היה בטוח שהוא רוצה לעשות את זה, אבל לא, תראה את הדקה הזאת עכשיו שהוא מסמן לו כאילו, ואת החיוך העצום של אורן, ואני רוצה להגיד לך שבטח גם המשפחה שלו בארץ, האח והאחות שלו וגם רעייתו, מבסוט עם אש שתמכו בו ולחצו עליו, לקחת את הנסיעה הזאת לאולימפיאדה, שהוא באמת התלבט במשך כל ימי ה-30. קטונתי ואני כלום, אבל אני אומר לך מפה, כי לא יודע, אתה מרגיש את ההיסטוריות שלך לפעמים קצת אפילו יותר, אני אומר לך, זה מדליה של עומר סמאג'ה, זה מדליה, לא עומר, עומר סמאג'ה. כן, עומר. שלא, לא, עומר, עומר, הבן שלו, הבן של עומר, הבן זה יכול לברך. שנהרג בעזה, זו מדליה של עומר סמאג'ה. יכול להיות, אתה יודע, צריך להגיד גם שפלצ'יק כל הקרבות, זה בטח היה הדבר הראשון בראש שלו. איך לשמח את המאמן שלו. אבל זה גם היה אצל מוקי ואצל תואר. לא, מוקי גם, מוקי כבר לא יכול, אתה יודע, באמת ביכולתו. אבל הוא הגיע יפה, הוא התקדם. הוא נתן אבל מה שיכול. מדהים. מה שפיטר עשה... פיטר פלצ'יק ביום קרבות מדהים. בוא נעשה רגע חשבון, הוא עשה ראשון, שמינית, רבע, ועוד שעשה חמישה קרבות, ניצח בארבעה. מה אנחנו צריכים יותר? תותח. כן, עשה חמישה קרבות. מתי הענבל... עוד שלושה, ארבעה קרבות.
יש את הקרב על הרד, על שחת, שתתן עוד ארבעה קרבות, ועוד יעשו קצת הפסקה, אני מעריך את זה בעוד איזה חצי שעה. צנצי, נשתמע. תודה רבה. אנחנו נדבר. מה הבאת לי על הקאפ בינתיים? הלו? נרדמת לי בגלל המדליה? תן, תן, תן. תן לי פרשנות שלך, את האימור שלך. רגע, כמה מדליות יהיו עד הסוף? קודם כל אני נרגש בשביל אורן. אני מכיר את אורן כמה? 34 שנה, אוקיי? מאז שהוא היה ילד בן 20. 19-20. אני הכרתי גם את אביו, זכרו לברכה, את מוריס. וכל הדברים האלה, אתה יודע, ומוריס היה מחלוץ הג'ודו בנגב, הוא גידל, גם את פונטי, הוא גידל פה אלפים ואלופים, ועשה מהרבה ספורטאים בני אדם, גם אם לא הגיעו למשחקים האולימפיים, הוא באמת היה משהו נדיר, ואורן, אני מכיר אותו משהו הילד, תשמע, סימנו אותו, אז פונטי המאמן שלו באמת, ו-92, אם הוא היום 54, כמה זה 92? 32 שנה, כן, הוא היה לבין 22. בוא נעב, הוא זרק כל מה שזז. בוא נעב, באולימפיאדה הוא הפסיד אמנם, ומהרפסאז' עלה, הוא ניצח 5 קרבות באיפון, מתוך השישה שהוא עשה. אני נרגש, באמת. אני נרגש בשביל פיטר, כמובן בשביל... לא, הקרב האחרון זה בווזארי, לא באיפון. לא משנה, אני אומר, אבא, אני מדבר על אורן, לא, לא דיברתי עכשיו על פיטר. פיטר עשה יופי של קרבות, טוב, בוא נתקדם. רענן ברנובסקי, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב, מה נשמע? התרגשות גדולה, לפני שנדבר על הספורט שלנו. התרגשות גדולה ואיזה כיף המדליה. התרגשות גדולה, שתי מדליות כבר יש, אני מאחל לענבר. ועוד דבר אחד אני רוצה להגיד לך, ברנובסקי נזפתי קשות בקופמן, והוא לא יעזוב את האולפן עכשיו. לא, הוא זכוח מהמדליות עכשיו, אז הוא איתנו, לא, בסדר, קופמן... אבל בוא נדבר על מכבי תל אביב, אחרי תיקו אחת במשחק הראשון, במשחק חוץ בבוקרשט, הגיעו לה, איך קוראים זה? בוז'י קרנה בבודפשט. בוז'י קרנה בבודפשט. ורק הגיעו. דיברנו אתמול שצריך רק לנצח ולא משנה הדרך, אז גם הדרך הייתה לא יפה אתמול, וגם התוצאה בדקה 90 סופגים שער ובעצם עפים ממוקדמות הצ'אמפיונס ליג. כישלון מאוד גדול, צריך לשים דברים בפרופורציה בגלל כל הקיץ המשוגע הזה וההכנה, שלא הייתה טובה, אבל בשורה התחתונה אני חושב שמכבי תל אביב הייתה צריכה... כן, אבל תגיד לי רגע, יכול להיות, אני שואל אותך שאלה, אתה יודע, מהניסיון המועט שיש לי בדרך הזאת של קבוצות באירופה, שמכבי תל אביב אולי כמו, לא יודע אם מכבי חיפה לעוף מהקונפרנס, אבל מכבי תל אביב אומרת, רגע, לא התחזקנו כי אנחנו לא נגיע ממילא רחוק, ולא צריך לשים את הדגש כרגע בעונה הזו על אירופה ולהוציא עשרות... לא, אבל אתה יודע, הם רחוקים לעבור עכשיו, קודם כל, על אתמול, בוא נשים דברים על השולחן, מה שנקרא, זה כישלון. לא אכזבה... כן, אבל יכול להיות שזה כישלון... היו צריכים לעבור את הרומנים, אני אסביר אבל, אני מבין... יכול להיות שההנהלה... רגע, יכול להיות שההנהלה שידרה איזה מסר שלא צירפה שחקנים, שלא עשתה את החיזוק בזמן, שלא זה ש... אוקיי, אני אגיד לך מה, בקיץ כזה, ובאמת אנחנו מדברים עם סוכנים ומדברים עם ההנהלה, באמת קשה להביא שחקנים לישראל, זאת אומרת זה לא איזושהי, קלישה, באמת קשה להביא לפה שחקנים זרים, אני יודע שמכבי תהיה בשיחות עם הרבה מאוד זרים, וקשה להביא לפה שחקנים, הם נפלו על קיץ שבו סגי וחסקל הצטרף רק אחרי חודשיים של פסיקת בית הדין, וחמישה שחקנים באולימפיאדה, וגם לא הצליחו להביא זרים, וגם מילסון הבריז להם, די ברגע האחרון, זאת אומרת כל הדברים זה יכול להיות שכל ההתנהלות הזו משדרת לקבוצה עצמה בוא, אל תתאבדו לי על המשחק הזה, אני שואל אז אני אגיד לך מה תראה, אצל מיץ' גולדהר, ברגע שנכנס כסף גם יוצא כסף, אז מה שאני רוצה להגיד בזה, שהם עכשיו משחקים במוקדמות הליגה האירופית בסיבוב השלישי, נגד הקבוצה במקום האחרון בליגה של ליטא נגד פוניבז', זה לא הישיבה אלא ככה נקראת הקבוצה הליטאית. אם הם עוברים את המשחק הזה, הם גם בפלייאוף של הליגה האירופית ויכולים להגיע, ובכל מקרה יבטיחו לעצמם בתים בקונפרנס. זאת אומרת, זה לא שנגמרה להם הדרך באירופה, הם עוד יש להם לפחות 4 משחקים.
אז אני מבין את כיוון הדברים שאתה אומר, הם לא רצו להתאבד על זה עכשיו, גם בגלל שבאמת עוד יש להם שני סיבובים, והם רוצים לבנות קבוצה קודם כל בשביל לקחת אליפות כאן בישראל, שזאת המטרה. לגבי אתמול, היו צריכים לעבור, לא עברו, עכשיו מסתכלים מעלה, כבר צורף היום משם לאיוס שחתם לשלוש שנים, יש עוד שחקן בשם סיסוקו מנבחרת מאלי שסיכם לשלוש שנים, זאת אומרת, כבר מסוף השבוע אנחנו מדברים על שבעה שחקנים. בוא דבר איתנו קצת רענן על מכבי פתח תקווה הערב בליגה האירופית. כן, משחקים מול ברגה, משחקים מול ברגה. משחק חסר סיכוי מההתחלה. כן, אתה יודע, אנחנו לא נתפלא אם הם יפסידו גם היום, אני גם לא אתפלא אם הם פתאום יוציאו איזושהי תוצאה צמודה כזאת, אתה יודע, כי ראינו ניצוצות גם במשחק הראשון, אבל ברגה זאת קבוצה סיימה במקום הרביעי בליגה הפורטוגלית, היא גדולה על מכבי פתח תקווה. שלושה שחקנים מנבחרת פורטוגל. נכון, שגם ככה פתח תקווה עדיין לא התחזקו, והחלוץ המולדבי שחתם עדיין לא רשום לסיבוב הזה, ויטלי דמשקן, חלוץ נבחרת מולדובה, שאומנם חתם במכבי פתח תקווה, אבל הוא כמובן לא רשום לסיבוב הזה של המשחקים. ניבי יהושע חזר מהאולימפיאדה, עשה אימון אחד, יכול מאוד להיות שיפתח היום כבר בהרכב, עוד לא ראינו את ההרכב באתר של וופה, אז אני עוד לא יודע להגיד. טוקלומטי בדרך לשרלוט, זאת אומרת, פתח תקווה עדיין בשלבי בנייה כרגע, וכל תוצאה שהיא תוציא היום זה יהיה בונוס, ולא לשכוח, פתח תקווה בליגה האירופית, היא מפסידה היום, היא הולכת לסיבוב הבא בקונפרנס, זאת אומרת, יש לה עוד לפחות שני משחקים, כך שמבחינתם כל דבר שהם יעשו היום זה יהיה בונוס, ובעיקר צריכים להתכונן לקראת עוד חודש מהיום, זה פתיחת הליגה, שלשם, אתה יודע, מכוונות כל ההכנות. יש לנו גם את מכבי נתניה שמחתימה היום בלם, מוחמד ג'טי, הגיע מהליגה. יש לנו היום מדליות, ברנובסקי. אז יאללה, יותר חשוב מדליות. מברוק לזוכים. מברוק, באמת מברוק, טוב. אז בוא נדבר ככה, פלצ'יק מביא הביתה 135 אלף דולר, כחצי מיליון שקלים נטו, זה כל הכבוד לישראל, שהיא המדינה הרביעית ברשימת הסכומים כמענקים על מדליות. הראשונה זו הונג קונג. יוני, ירדת לי מהקו? לא אני, זה כנראה ברנובסקי עכשיו. אני לא על הקו, אני בשידור. אז הונג קונג היא הראשונה עם 768 אלף דולר לזוכה בזהב, 192 לערד, סינגפור, טוב אלה מדינות, בוא נבחר איך הכל, הם פותחים את החלון, נופל עליהם דולרים. סינגפור 745 אלף דולר לזהב, והשלישית היא אינדונזיה, 300 אלף לזהב, אבל יש גם דברים שאומרת רעייתו של פיטר דניאל, פלצ'יק, והיא אומרת כך, הקפיצו בשני עונשים, השופט רצה לתת עוד אחד, היו שניים, נשארו שתי שניות לקרב, זה לא אמור להיגמר כך, פיטר הוא הכי ראוי לראות אותו ככה, זה כל החיים מאז שהכרתי אותו, הוא מדמיין את הדבר הזה, כל כך רוצה אותו, אני הכי גאה בו בעולם. כן, ויש על מה, יש על מה. אתה יודע, בגילו, עם שני ילד אחד ואחד בדרך, להגיע למעמד כזה, אני אומר שפו, הייתי מאוד סקפטי באשר לסיכויה ולעשות את זה, אבל הוא נתן יום גדול, יום גדול, יום קרב. לא רק זה, לא, גם יש שתי מדליות בג'ודו. כן, עכשיו בוא אני אספר לך שכבר יש עם בר לניר, יש לה כבר 216 אלף דולר על מדליית כסף, אנחנו מקבים לזהב, וזה מזכה אותה ב-750 אלף שקל נט. רגע, וזהב כמה? מיליון. מיליון. רק שתבין, שקל. כן, רק שתבין שהאלופה האולימפית בהתעמלות אמנותית, לינוי אשרם, לפני שלוש שנים, קיבלה כחצי מיליון שקל, אוקיי, ואם הייתה מפסידה אז לרוסיות, אלא אחת מהחיות אברינה, אז הייתה מביאה 400 אלף, ואביסג... בוא, הסכומים לא רעים בכלל, מיליון שקל על מדליית זהב. כן, זה המדינה שלנו, זה טוב מאוד, באמת שפו. תמריץ משמעותי. כן, ואביסג, אבישג סמברג קיבלה אז 250 אלף שקל, אז עכשיו הסכומים הוכפלו, אנחנו מצפים עוד מעט נביא דברים של פיטר, החיבוק שלו עם אורן סמאג'ה והבכי של שניהם, באמת היה נקודת צי במשחקים האלה מבחינת ישראל, לפני שיהיה הסי הבא,
אם ענבר לניר תהיה אלופה אולימפית, אחרי שהיא כבר הייתה אלופת עולם ב-23. אופיר סער, וואלה, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. ביתר ירושלים הביסה אתמול בגביע הטוטו את הפועל חדרה, 3-0, זה היה משחק ראשון של ביתר, שני של חדרה, ספגה 8 שערים בשני משחקים. כן, מה אתה יכול להגיד לי, באמת? לא, מה, איך זה משפיע? רגע, רוב חבר'ה, אתם יודעים, אנחנו בדרך כלל מדברים פה כל השנה, באמת, על המוצר והמותג, ובאמת יש לנו כל כך הרבה טענות, אז סוף סוף יוצא לנו עכשיו לראות בלייב את פיטר ואת ענבר לניר, ואנחנו באמת, סוף סוף מוצר נחת מכל הספורט שלנו. מדי פעם, פעם בכמה שנים אנחנו זוכים לקצת נחת. אנחנו בספורט יחידים אלופים, מה עם ספורט קבוצתי? תגיד, בוא נדבר רגע על ביתר. מגיע לנו להתרגש קצת ביחד מדי פעם. כן, אבל קופמן התרגש כמו איזה ילדה טובה. אם קופמן התרגש, אז ניצחנו. נכון, זהו, אמר, אני באמת מתרגש. אני רוצה באמת... רק צריך שיגזרו לי את זה ועשו את זה פה. רגע, בואו נדווח על דברים שאומר פלצ'יק לספורט 5, שמשדרים את זה בשידור ישיר. קודם כל הוא אומר, זה בשביל עומר סמאג'ה. הניצחון והמדליה, רציתי לשמח את כולם, רציתי שהמשפחה שלי תדע שאבא גיבור, שכולם יהיו גאים בי, שנלחמתי בשביל כולם. זה משהו בשביל הדגל שלנו, רק להגיד תודה על הכל, על הרגע הזה, כל כך לא מובן מאליו. לא הייתי יכול לוותר לשנייה אחת. תודה לכל מי שקנה כרטיס, לכל מי שהגיע לפה. הייתם איתנו בלב ובנשמה בכל חלקיק בגוף. המוטיבציה האדירה, הטירוף, האנרגיה, סליחה על הדמעות. סלחנו. כן. הכי מוביל ברגע הזה עם אורן סמאג'ה וכל מה שהוא עבר באמת. רגע מיוחד. במעבר חד. בוא נדבר על ביתר ירושלים והשאלה שלי. רגע, שנייה, אופיר, בוא, שכחו כבר המאזינים מה הוא שאל אותך. השאלה כמה התקופה הזאת של ביתר ירושלים שהיא נראית טוב משפיעה על הדבר הכי חשוב של ביתר ירושלים וזה הקהל שלה ברכישת מנויים, בהתלכדות סביב הקבוצה, בדיכוי הגרעין החולני שיש שם, כמה זה עוזר? יוני, תודה, אני 20 שנה מסקר ביתר עוד מהמקומונים, מה שקורה היום אני לא סוחר דבר כזה, באמת יש איזה טירוף פסיכי ש... יש, הוא גם מסוכן, זה פסיכן, כי רף הציפיות הוא בשמיים, הוא עולה כל ניצחון בגביע הטוטו, הוא גם, אם ביתר תנצח בשבת באשדוד, ודרבי ירושלים בשבוע הבא, זאת אומרת, גביע הטוטו לפעמים גם מתאה, אבל... כמה מנויים נמכרו עד עכשיו? היא הגיעה קרוב ל-7,500 מנויים, אבל היא עוד לא פתחה לקהל הרחב. אני מאמין שביתר תגיע ל-10,000 מנויים השנה, וזה יפה כי אם בשנה שעברה, חלק גדול מהמנויים נרכשו, כי אנשים רצו כרטיס לגמר גביע. ומי שרכש מנוי קיבל כרטיס לגמר גביע, השנה אין את האפקט הזה, וזה, בוא נגיד, מחירה נקייה, ואני מאמין שביום ראשון תיפתח המחירה לקהל הרחב, ימחרו עוד 1,500. צריך להגיד את האמת, כל, אתה יודע, אצטדיון טדי וביתר ירושלים צריכים להיות סולד אאוט כל הזמן, כמו מכבי תל אביב ומכבי חיפה, אני, אתה יודע, הציפיות ל-10,000 זה מעט לדעתי. כן, אבל לא ביתר צריכה לשאוף לתארים כדי שזה יקרה. קהל לא יבוא. בוא, זה נראה טוב. נכון, אבל עדיין המטרה היא פלייאוף עליון, אולי נתחילו באופן רצוף, לעשות אפילו כרטיס לאירופה, באמת, מקומות 3-4, כי יוצר יוני 3 שנים ביתר פלייאוף תחתון, אפילו לא פלייאוף עליון. אם הם יתחילו באופן קבוע, לעשות מקומות 3-4, להיות באזור, לא של מכבי תל אביב, מכבי חיפה, להיות באזור של באר שבע. אומרים, אז כבר זה יתחשו, התקציבים של ביתר, השכר שחקנים הוא אפילו נמוך יותר משנה שעברה, אבל הקבלת החלטות שמרו על השחקנים הטובים משנה שעברה, לא מכרו, לא אישוע, אישוע לא נמכר, עדי יונה לא נמכר, נכון לעכשיו, הביאו שחקנים טובים, אז מתחבר משהו טוב, עדיין יחזקו בעוד שני שחקנים, אני מעריך עד סוף החלון. ביתר גם סיימה את העונה שעברה עם כדורגל איכותי, ושוב, אני מניח שתהיה פלייאוף עליון, תתמודד על מקומות 3-4 השנה, אבל שוב, אלה דברים שאנחנו מדברים עכשיו, דברים משתנים תוך כדי העונה, אבל יש לביתר קבוצה טובה, זה אי אפשר לקחת לה. ויש צוות טוב, חיבור טוב, משחק כדורגל חיובי, אנחנו נהנה לראות אותה השנה.
איך זה יסתיים מבחינת מיקום או תואר, כרטיס לאירופה, גביע, זה אנחנו נדע בציר מאוד. תגיד, מה התקציב השנה של ביתר? השנה התקציב... נזיל. הוא קצת מעל 50 מיליון, אבל מתוך זה יש עדיין 7-8 מיליון שקל חובות. זאת אומרת, התקציב הוא 40 ומשהו מיליון, לא כן, קשר... כן, תוכל שחקנים 20 מיליון. לא, זה 40 ומשהו מיליון, זה חוץ מפלייאוף עליון, זה לא... אין הרבה קבוצות עם 40 ומשהו מיליון תקציב. אין. לא, כן, אבל תראה, גם בהפועל חיפה, השכר שחקנים בבית ירושלים, זה אלא שכר שחקנים בהפועל חיפה שנה שעברה. לדוגמה. אז מה מנפח את התקציב ל-40 מיליון? כי שכר שחקנים בהפועל חיפה עומד על 18 מיליון. צריך להחזיק מועדון, צריך להחזיק מועדון. בכל מועדון יש תפעול שוטף. ברור, אבל אתה יודע, זה לא כפול. בדרך כלל שכר השחקנים הוא 60-70% מהתקציב המועדון. לא, אז זהו, בבית ירושלים זה אף פעם לא היה ככה, כי בבית ירושלים רק הבטחה באצטדיון טד בשנתית עולה 4-5 מיליון שקל, אם נתחיל מזה. רק אם נתחיל מזה. מחלקת נוער, בית ירושלים השנה יש, אתה יודע, תפעול שוטף, עובדי מועדון, יש לבית ירושלים את ההוצאות שלה. שוב, איך אתה רואה את זה? צריך לזכור שלמשל, מור קרוין הגדיל את ה... אמנם השחקנים יותר נמוך, אבל הוא הגדיל את כל המעטפת של המועדון, אנליסטים ופיזיותרפיסטים. תגיד, איך שיתוף הפעולה בין אלמוג כהן, ברק יצחקי וביחד, זה, אתה יודע, זה שני חבר'ה צעירים בסוף. כן, צריך לזכור, אלמוג כהן הוא זה שהביא את ברק יצחקי, הם מהרבה דברים, הם רואים אותו דבר את הכדורגל, ויש ביניהם גם הרבה דברים שהם רואים אחרת. ואני חושב שזה אחד היתרונות, שהם מתווכחים גם, הם לא מסכימים על דברים. ובסוף אחד מתפשר עם השני, כי אלמוג כהן הוא לא מנהל מקצועי רגיל, מנהל מקצועי מעורב, הוא מעורב בפרטים הקטנים, הוא עומד באימון ואם יש איזה הערה הוא מהיר, זאת אומרת הוא לא רק ביציאה ורק באיזה אספה בחדר הלבשה, הוא מאוד מאוד מעורר, אני חושב ששוב, הוא חלק מהצוות אימון, חד משמעית. הוא יורד גם לדשא? לא, בזמן האימון הוא גם מעיר הערות, יש לו הערה, הוא מעיר, הוא מאוד מאוד מעורב, זה לא מנהל מקצועי כפי שאנחנו מכירים בדרך כלל, ובגלל זה הם כל הזמן ביחד. אני חושב, אם אתה שואל אותי, אני מגדיר את שניהם, בגלל שברק יצחקי הביא המון ממכבי תל אביב מהתפקיד שהיה לו, שניהם מנהלים מקצועיים. בוא נעבור באמת, אופיר, לקטע של הפועל תל אביב, נגמרו כל הפרטיות, הכל סודר, חתמו, נגמר? רגע שאתה לא רואה הודעה מסודרת, רשמית, נחתם ההסכם בין מינסברג לסף עבור הבעלים החדש, כן. אז לא, אבל מבחינת כל הסוגיות ומסביב, הכל נפתר, אם ספרה לא מקבל רגליים קרות ברגע האחרון, הוא חותם על ההסכם, והוא הבעלים החדש של הפועל תל אביב, וזהו, מסי דגו משמע. מדברים על רגליים קרות? אני רוצה להתקדם. לא, אני אומר, יוני, עד שלא חותם, זה לוקח המון זמן. בסוף, עד שהוא לא חותם, הוא לא חותם, אני רוצה לראות שהוא חותם, והכל נגמר. הבנתי. מבחינת סוגיות, הכל נפטר מסביב, כל הבעיות, כל התקעות, כל מה שהוא דרש, מינסברג פתר לו עד עכשיו. כן. הבנתי. תודה, אופיר. תודה לכם. שרון קנטור, הגולשת, סיימה את השיעוט ה-14 במקום ה-11 ונשארת במקום השני הכללי. המובילה היא הבריטית אמה ווילסון, שבאמת ניצחה 8 שיעוטים מתוך מה שהיה עד עכשיו, אבל קנטור הבטיחה את מקומה בחצי הגמר של תחרות הגלישה האולימפית. אורן סמדג'ה כעת משוחח עם נשיא המדינה יצחק בוז'י הרצוג, שאמר לאורן בשידור, שימחת עם שלם, אמרתם שתעשו את זה ועשיתם, מדהים, כל הכבוד. לפני כן אמר סמדג'ה, המדינה חווה טראומה, זה היחצי ציבור הכי גדולים שאפשר לעשות למען המדינה. שהוא צודק, הוא צודק. אנחנו עכשיו עם אסף כהן, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, אהלן, אהלן. אז הערב, 2020, אתם פותחים שידור בספורט 4, ערוץ ספורט 4 של ספורט אחת. קונפרנס ליג מוקדמות, הפועל באר שבע נגד צ'רנומורה, היה כמה, 1-1 או 0-0 בראשון? 0-0 במשחק. 0-0 בראשון. כן, באר שבע עוד לא הבקיע בעונה הזו, אבל היום היא חייבת להבקיע.
באר שבע לא הבקיע, ואם אתה לוקח את הצד השני, את צ'רנומור, שלושה משחקים העונה לא ספגה, והיום היא חייבת לכבוש, כמו שאתה אומר, כדי לעלות שלב. ראינו שתי קבוצות שעוד לא לגמרי מוכנות לעונה הזו, כבר צ'רנומור כבר החלה העונה בבולגריה, שני מחזורים. פחות מעניין אותי שצ'רנומור לא מוכנה, מדהיג אותי שהפועל באר שבע לא מוכנה, יש לה מאמן חסר ניסיון באירופה, זה לא ברדה שהיה שחקן ענק, אחד השחקנים, אולי אני חושב השחקנים הכי גדולים. אני רק רוצה לעדכן אתכם, אם חשבתם שהעונש של שספג כאילו עונש, כן, עד שהוא עירר עליו, אז במשקל הזה קוטוסויב השיג את מדליית הזהב בקטגוריית המשקל של פלצ'יק עד 100 קילוגרם, למרות שהיה בפיגור של ווזארי, היריב שלו הגיאורגי סולימנדיז סולמנידזה ספג עונש שלישי 8 שניות לסיום, והוא הסתפק במדליית הכסף, כן? הוא לא עירר? הוא יראה, לא עזר. בקיצור, רק שנבין שזה לא היה, איך אמרת יוני? אנטישמי. אני לא יודע, לא ביררת לי מי היה השופט. מה זה שאני? לא ביררת לי, 4 שניות לפני לתת עונש, זה צריך להיות משהו. הוא אמר פלצ'יק, ראו, פלצ'יק התראיין לכם, הוא אמר שהוא איזה השופט שעון, משהו כזה, ושהשופט הראשי ישר ראה ואמר לו, עזר לו עם העיניים, אמר לו, הכל בסדר, הייתה טעות פה, אז היה שם איזה אחד השופטים הזוטרים כנראה. לא חשוב, זה בג'ודו, אבל כן, אז הפועל באר שבע נורא מחפשת את הצעת, אומר על קוז'וס זה מאמן חדש שם, ויש שם כמה זרים שלא ברור בדיוק מה העתיד שלהם בקבוצה, ספר שהיה אחד הכוכבים בעונה שעברה, בקושי מקבל דקות, לפעמים קודם אפילו לא שותף בשבוע שעבר, אותו דבר עם משהו שנאצ'ב שכן נכנס כמחליף, אולי היום יקבל דקות בהרכב, לא כך ברור בדיוק באר שבע, לאן היא הולכת עם הזרים שלה, יש לה מקום להביא זרים נוספים, גם קניונת שעלה מהספסל, אז אני חושב שקוז'וך גם מחפש לעצמו גם את ההרכב וגם את הסגל, עוד לא השלימו את הסגל שם, כשהעונה כבר החלה, בטח באירופה. אבל אף אחד לא השלים את הסגל ולא... נכון. גם, ואתה יודע, דיברנו על זו הגיעה, אתה אמרת, זו הגיעה לא מוכנה למשחק, זו הגיעה לא מוכנה. אז במסגרת השוויון הזה, שתיהם לא מוכנות, ובאפול באר שבע, אתה יודע, נראית רע מאוד, זה לא נתנה גול אחד, לא, בסופו של דבר זה סוג של... אתה רואה אור בקצה המנהרה או שקוז'וק לא מגיע לחדים? אז אני חייב להגיד שדווקא בשבוע שעבר כן היינו לפות מרצת הראשונה, בדש וחטואל כן יצרו מצבים, אתה יודע, היו נגיד קצת יותר טובים אם אתה משווה את זה לשחקנים האחרים שם, אבל אני מסכים, זה מרגיש שחסרים של שחקנים שיכולים לתת את הגול, מעבר לבדש ולחטואל, הסטורג'מן לא נראה יחד מספיק, בקישור הם לא קיבלו מספיק תניחה מהשחקנים שמגיעים מאחור, אולי היום, אתה נזכור, הם הביאו שני שחקנים, או החזירו את תומר יוספי זה אחד, והחתימו את אליאל פרץ, אולי נראה אותם היום משתלבים, מקבלים יותר זמן, כי בכל זאת, שאתה אומר, כשקבוצה צריכה להבקיע גול, והיא לא מצליחה להגיע ליותר מדי איומים לשער, אז תומר יוספי, שכבש 11 שערים בעונה שעברה, אני חושב שיש לו מקום, בוודאי אליאל פרץ, שכבר הוכיח בעבר שהוא יכול לכבוש שערים, בעיקר התרומה של האיומים מקו שני, אלה שחקנים שצריכים לראות אותם, ומעבר לזה בהגנה יש את גיא מזרחי שהוא אחד משחקני הרכב שהגיע שהוא גם משחק בהרכב, ויש גם את הסיפור של השוער שם שאליאסי בינתיים חזר מהאולימפיאדה אבל מרציאנו ממשיך לשמור על המקום שלו בשער, ובאר שבע אליאסי בריא? אליאסי בריא, כן כן, הוא היה עם הנבחרת האולימפית. אסף, תכף מתחיל הקרב של לניר. חשוב יותר, ברור. כן, תצליחו, אנחנו נצפה גם בכם, כמובן. מעולה, יוני, לילה מוצלח. כן, לשאלתך, שופט הזירה, מזרן, אבל הוא לא השם, כן? שופט המזרן היה אוסטרלי, כן? אוסטרלי, אתה רוצה להשים אותו? לא, הוא לא הבורג'יניה. אבל הוא לא זה שנתן את העונש. נתן את זה מישהו אחר. עכשיו אמר לך, לא, הוא שופט המזרן. הוא סימן על העונש, אוקיי? הקר היו שופטים אחרים. העבר, בסדר? מה שהבנתי עכשיו. אין אנטישמיות. אין אנטישמיות. לא יודע. אתה פתאום צדיק הדור. פתאום אין אנטישמיות. אתה יכול להיות אנטישמי, אני הרי שונא את כולם, אין לי בעיה.
אין לי, מה שתבחר אני איתך. אנחנו שתי מדליות, לפחות כסף וערד, אם כי אנחנו מייחלים למדליית ערד, למדליית זהב. מדליית זהב. בקרב של ענבר לניר עם האיטלקיה, שכעת מדורגת בחירה יותר בעולם. אבל אנחנו אופטימיים, תכף יהיה הקרב. צביקה שרף, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, קוף. תשמע, אתה הרי אלוף הבדיקה של שופט עבר. איך לא בדקת משופטי עבר פה? אין, הוא מנסה להתעלם מסוגיית האנטישמיות, הוא ניסה צדיק גדור. אבל הפעם לא היה אנטישמי. רגע, אבל שנייה, רגע. פתאום הוא מאמר לא קשור למסעדות, ולא קשור למוצא, והגרמנים הוא באדם, ואתה... איזה גרמני היה שם שאני אהיה בעדו? לא, בכלל, בעיקרון, בשבוע, שבועיים האחרונים. היה שגיאה של שופטי המזכירות. כי הם סימנו, היה... שתי צהובים לשוויצרי, ואז כשהיה צהוב אחד לפיטר פלצ'יק, סימנו בזה שתיים. אז כשהשופט זירה נתן לו כאילו עוד עזרה, כי הוא בחמש שניות, שמונה שניות האחרונות משך זמן, אז פתאום זה היה כאילו הוא יפסיד. אבל אז אמרו לא, הקפיצו שתיים ביחד, בדקו עם עבר, והיה לו רק שניים ולא שלום. לא ענית על השאלה מהשופט שסימן את זה. מאיפה הוא? אוסטרלי. אוסטרלי, אני אמרתי לך אוסטרלי, אתה לא מאמין לי. לא, אוסטרלי הוא שופט הזירה. כן, הוא קובע את האזהרות. הוא קבע את האזהרות, אוקיי. אז אין פה אנטישמיות. טוב, אנחנו מתקדמים, צביקה, אתמול גם כן ערב נדיר, לא ראיתי הרבה זמן מופע כזה של כדורסלן במדים לאומיים. כמו בן שרף עם 40 נקודות וגם אסיסטים וריבאונדים ובאמת שחט את הספרדים עם ניצחון גדול, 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 גדול של נבחרת הנוער שלנו על ספרד שקודם כל השאיר אותנו בדרג א', אם ננצח היום את הצרפתים, המערכים, שזה קשה, תכף נדבר על זה, זה קשה. לא המערכים. הם מערכים את האולימפיאדה, לא את המשחקים האלה. לא, אני אומר, את האולימפיאדה. הצרפתים הם לא המערכים היום. כן, כן, ברור, אבל אני אומר, מערכים את האולימפיאדה. כן. אז, תשמע, אנחנו נהיה גדולים. אנחנו נהיה גדולים, אבל... תשמע. כן. קודם כל, שרף נתן אתמול באמת הצגה, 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 הצגה. אבל, אני עברתי ביקורת על הנבחרת, שני המשחקים האחרונים שהם היו בעוד, אתמול מגיע להם כל השבחים כי הם שיחקו, כמו שנבחרת ישראל צריכה לשחק. אז עובת 40 נקודות, ואנחנו משבחים את 40 נקודות, כל השחקנים מה, שמרו. מה ההבדל? מה, בוא תגיד לי מה... שמרו, נלחמו, כל כדור שנכנס פנימה, בניגוד למשחקים הקודמים, שגם לספרדים היו שחקנים גבוהים, שלושה על הכדור, סגרו, נלחם, עצרו את הספרדים מלעשות פזמרי, קלעו 102 נקודות, שיחקנו את המשחק הכי טוב של נבחרת הנוער, בטח באליפות הזאת, וגם מהרבה מאוד זמן. שחקנים שפחות מקבלים את הזרקורים, נכנסו למשחק, הקריבו את עצמם, חטפו כדורים חשובים, אנחנו הספרדים האלה... מה הסיכוי שלנו ברבע הגמר נגד צרפת? צרפת היא קבוצה טובה. אם אנחנו נחזור על ההצגה של אתמול, אנחנו יכולים לנצח. צרפת הם בדרך כלל עם 5-7 שחומי אור, אתלטי מאוד. תראה, יש פה, אם אנחנו מנסים... יש להם שם כמה בחירות בדראפט בקדר הזה. תמיד. אבל אם אנחנו מנצחים היום ועולים לחצי הגמר, אנחנו באליפות העולם. שזה אחד המטרות. אם אנחנו מפחידים... רגע, צביקה שנייה. אלי סער, 5 בחירות דראפט מ-12 הראשונים בקיץ הזה, כן. גם לספרדים היו 3 בחירות דראפט. כן. אם אנחנו מפסידים חז וחלילה, אז הולכים למשחק הבא, שאם מנצחים, לוקחים על מקום חמישי. אז קודם כל עלינו ל-1-8, לא ירדנו, תאר לך שהספרדים ירדו ל-9-16, שהן קבוצה מצוינת, ואני מקווה שם שבאיזושהי דרך, הטורקים ירדו לדרג ב' כמו שהם ירדו בדרג, כמו שהם ירדו בעתודה לפני שבועיים, אחרי שהם הלכו איתנו מכות בסוף המשחק, ותשמע, קשה מאוד לעשות יומיים רצוף משחק סישי כזה,
אבל בשביל לנצח היום את הצרפתי, צריך משחק סישה כזה. אבל... הגנה... אם נעשה הגנה, כמו בשלושת הרבעים הראשונים... אני חושב שהצרפתים יבואו היום, וישברו על שרף, ישימו עליו לב, כי כל האליפות יודעת מה הוא. בסדר, יש את מאייר, יש אחרים, אני מקווה שהם באמת יתרגזו. מאייר אתמול, בחצי הראשון, לא היה טוב, בחצי השני הוא גם כן נתן הצגה. כן. הכי חשוב זה באמת, קודם כל, לשמור על הצבע, לא לתת להם באמת לרחף, אנחנו יודעים שצרפתים זה אתלטים. מהצעירים שם, ארטמנקו וגולד, שני גבוהים כאלה, שהם גם השתתפו מבחינת הגיל גם במחזור הבא, הם גם היו הפתעה לטובה. כן. מה זה ה-40 נקודות האלו? מה? בן שרף הזה, מה? בן שרף. בן שרף, אוקיי. הוא קלה אתמול באחוזים מדהימים מהשלוש. הוא הלך... ישראל הלכה להם. זה מקרי או שאתה עוקב אחריו ויכול להגיד לנו שזה הדבר הבא? זה כבר הוא לפני שנתיים סומן כדבר הבא. הוא השנה שיחק בקריית אתא בליגה הראשונה. יש לו שנה של ליגה ראשונה. הוא כבר סומן רחוק מאוד. הוא הולך בשנה הבאה לשחק באולם בגרמניה. קבוצה שכביכול מסורתית היא משבחת, משביחה שחקנים צעירים. אני הייתי הרבה רוצה יותר שהוא ישחק בכדורסל הישראלי. קוף לא רוצה, מה אני אעשה? תשמע, הוא משחק במפעלים אירופיים השנה. בסדר, יכל לשחק גם במפעלים אירופיים קבוצות ישראליות. בסדר, אבל לא יודע אם היינו נותנים לו מקום בקטע הזה, אני חושב שהוא... לא, במקום בנושא הזה, שרון אברהם, שגם מאמן אותו בנבחרת, נתן לו השנה בקריית אתא את כל הבמה. אני שמח שהוא יצא. אני באמת שמח שהוא יצא. בוא נאמר שיותר מגיעים... למה הוא לא יכול להישאר בארץ? למה? כי שחקן, קודם כל הוא צריך להתפתח, הוא עדיין ילד. ובארץ הכדורסל לא מספיק מפותח, לא הבנתי. אני לא יודע, אני חושב בגרמניה הגיעו יותר שחקנים, ל-NBA, זו המטרה שלו. אני לא מקבל את הגישה הזאת. אנחנו, עובדה שאנחנו מגדלים בשנתונים האחרונים, וההצלחות שלנו בנבחרות הצעירות יותר טובות, זאת אומרת שאנחנו עושים משהו לא רע. ואנחנו נכון, צריכים להמשיך עם זה. נכון, נכון מאוד. גם תקשיב, הוא משחק. לדרף ב-NBA מהכדורסל. אני לא יודע איזה קבוצה הייתה לוקחת אותו. וגם ימדר הגיע לדרף של ה-NBA מהכדורסל הישראלי. צריך, אני לא יודע איזה קבוצה הייתה לוקחת אותו מקבוצות ישראליות, ונותנת לו את ה-15 דקות משחק במפעל אירופי, כל מפעל אירופי. אתה מבין? טוב, מאחר ואני לא מאמן, אז אני לא אגיד. אם הייתי מאמן קבוצה כזאת, הייתי לוקח. כן, בסדר. נותן לו לשחק. אני מזכיר שאתה לקחת בזמנו את גל מקל כמספר 2. לקחתי הרבה, לא חשוב. כן, אבל אחרים, אתה יודע, אני לא רואה איזה קורה, אני רואה ש... אני רואה קבוצות עם 8 ו-9 זרים. מה ששרון אברהם יעשה איתו השנה, כל הכבוד. כל השבחים. כל הכבוד לו, באמת. בסדר, אנחנו מחכים... מחכים לקרב עכשיו את אותו, עכשיו הקרב על... יפנית נגד פורטוגלית על המקום הזה, ועל הברונז מדל אחרי זה. פורטוגלית. ב-9 בערב המשחק של ישראל נגד צרפת. כן, ויש לנו גם היום המון כדורגל, יופי שספורט, לא צריך את השכלי אוכלי של הפוליטיקה דרק. יוני, יש לך בבית מקלט? בטח שיש לו. האמת? האמת לא. מה? הלו. אין לי. אז מה, איזה קומה אתה? אני, אז מה, למה עכשיו אתה נכנס להצהרת הון? אני, יש לי 4 קומות. לא, לא, אתה צריך לרדת לדם הלכנו. צביקה, צביקה, הוא הולך לנמנם עם החזירים באזור, הוא שם בדיוק על האזור הזה. האמת שיש מרחב מוגן, אבל הוא לא ממש מקלט, ואל תדליק לי את המודלקים גם ככה. כן, אני מקלט, אבל אני קומה ראשונה, אני סומך על הבן שלי פשוט שיעיר אותי, כי אני לא שומע כלום. אז כן, אני פשוט אשן במקלט ונגמר. אין לי כוח השטיות האלה. צביקה, תודה. ביי. טוב, שיגמר כבר הקרב הזה, אלוהים אדירים, אנחנו אנשים כאן במתח, בגיל שלנו זה לא מתאים. תביא משהו בינתיים. תביא איזה סחורה. מה קורה עוד בזה? בוא נבדוק באמת מה קורה עם... עם החבר'ה שלנו בים ובאוויר. תקשיב, אתה יודע, יוני, אחד הדברים שתשים לב, אוקיי, שזה, אנחנו הכי טוב, הכי טובים שאנחנו יחפים, בג'ודו, במים. לא, רציתי להגיד לך. ארטיום, ארטיום. ובספורט יחידים. איך קומע? כן, אבל ארטיום ולינוי אשרם בזמנו, כל, ברגע שאתה יחפן, אתה טוב. גם אגב,
גם בשיעות אתה יחפן. אה? גם בשיעות אתה יחף. כן, אני אומר, גם ברור, בשיעות, אבל כל מה שאנחנו עם באמת בגים, מדים, וכל הדברים האלה, וכל הזה. ונייקי, ושמייקי, ופוזות, ו... כן, אתה יודע, כל הדברים האלה. ברגע שאנחנו מגיעים, אתה יודע, באמת יחפנים, אז הכל... מתי מתחיל הגמר, נו? חכה, יש קרב. יש קרב, נראה לי שעכשיו יש פה איזה משהו יפה, לא, לא. אבל בסדר, נו, אין... אם זה מעניין אותך, אז זוורב, אלכסנדר זוורב, שהוא מדורג שלישי בטורניר האולימפי, הוא דח ברבע הגמר, הפסיד 5-7-5-7 ללורנצו מוסטי, שיפגוש את המנצח, בין ג'וקוביץ' לציציפס. בסדר? אתה מרוצה? כן. יפה, העיקר שאתה... זה. מה קורה, זנדני? מה, יש מצוקה על הקווים? יש התרגשות, אתה יודע, גם בסדר, אלה ש... בסדר, התרגשות, אבל להביא סחורה, מה זה? אבל לא, יש התרגשות של אלו שהיו צריכים לספק לנו סחורה על הקו, הם רואים עם ג'ודו, מחכים לקרב, אומרים, למה יש להם לדבר עם קופמן ואיללי? כן, מה, מה, מה אנחנו נחדש להם? אבל בכל מקרה, הסתיים הקרב של... הקרב על... עוד קרב על מדליית הארד, עכשיו יהיה הקרב... על הסינית, אם התעניינת, אז היא ניצחה, ולא מרוצים בסין שהיא הביאה רק הרד. ובסדר, נו. לא, הפורטוגלית ניצחה, סליחה, הפורטוגלית ניצחה. פורטוגלית ניצחה את ה... שהייתה חסרת סיכוי, אתם אמרתם. הסינית, תשמע, הסינית נראית גדולה וחזקה. אבל עכשיו, עכשיו זה באמת העניין שלנו, תכף יתחיל, ענבר ו... איך קוראים לה, והאיטלקייה, אוקיי? טוב, הקרב כמובן נגד אלצ'ה בלנדי, אם אני אומר את שמה נכון, של האיטלקייה, אז באמת אנחנו מקווים שאלצ'ה בלנדי קוראים לה, רגע, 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 כן, כן, נדבר, כן. מה עוד קורה? טוב, אם זה מעניין אותך, יוני, גלישה, שרון קנטור, ותום ראובני, הגולשים שלנו, סיימו את השיוטים היום. שניהם מדורגים במקום השני, בעמדה טובה למדליה. מדהים, אתה? עכשיו רק תתן עדכון, שאני לא יודע איזה דקה בדיוק, אבל מכבי חיפה מובילה 1-0. כן, כן, אני רואה את זה עכשיו, פשוט צפיתי בשידורים האולימפיים, חזיזה, העלה את חיפה ליתרון 1-0 על סבח, בדקה, בדקה 17. אנחנו יפה. ברור שנעדכן. נו, מה? אם יהיה עוד גול עד הדקה 40, זה הכל פתוח. אם יהיה גול עד הדקה 40, גם אם כן, יהיה אחרי. אם יהיה 2-0, לא. גם אם יהיה אחרי. אם יהיה אחרי דקה 70, ואתה ב-1-0, זה קשה. גם אם יהיה אחרי, גם אם יהיה אחרי. למה אתה צריך דווקא עם הדקה? בוא נעם, אתה מוביל. כי אני רוצה 2-0 במחצית, כדי שאולי יהיה סיכוי במחצית השנייה עם מוטיבציה, ואטרף להביא את השלוש. אני רואה זה, אני רואה, ראיתי עכשיו את השער של חזיזה, דחם מקרוב בחדור רוחב, ובסדר, שמה, המצב טוב, איזה דקה זו? דקה 22. 23 כבר עוד מעט. טוב, מה אנחנו הולכים... כן, אז אנחנו תכף ניתן לכולנו לשמוע את הרעיון של פיטר פלצ'יק. רגע, לפני שנפנה, נזכיר רק בגלישה, מי שמסיימים במקום השני, כמו קנטור וראובני, שרון קנטור ותום ראובני, מעפילים לחצי הגמר באופן מיידי, והתחרו נגד שני השייטים הראשונים במקצה רבע הגמר, של מקומות 4 עד 10. אם הם יסיימו בשלישייה הראשונה, הם בטוח עם מדליה. אבל זה לא יקרה היום. טוב, בואו נשמע באמת את הרעיון של פיטר פלצ'יק לערוץ הספורט, מיד אחרי זכייתו במדליית הארד. אני לא יכול לתאר במילים בכלל את התחושות שעוברות עליי. רק... אני אמשיך. כמה אריה, כמה לב גדול. זה היה בקום. שום דבר אף פעם לא בא לי בקלות. התקופה שאנחנו עוברים במדינה
המלחמה, הפציעות, האנשים שלא נראיתם. רק רציתי לשמח את כולם, את המשפחה שלי, שמקריבה כל כך הרבה, שיום יבוא שכולם יהיו גאים, שידעו שאבא גיבור, שנלחמתי בשביל כולם, בשביל הדגל שלנו. רק להגיד תודה, להגיד תודה על הכל, על הרגע הזה, כל כך לא מובן מאליו, כל כך עבדנו קשה בשביל הרגע הזה, שאורן פה, אחרי מה שהוא אומר, בשביל עומר, לא יכולתי לוותר אפילו לשנייה אחת. כן, רגעים מרגשים. לגמרי. טוב, תכף מתחיל הקרב של ענבר לניר, עכשיו ממש מציגים את הספורטאיות, ומתחיל הקרב על מדליית הזהב, איתנו עמית נאור טניס, אהלן עמית. טניס, כולנו ג'ודו, כולנו פלצ'ק, כולנו... בסדר, אבל בוא תתחיל לדבר, עד שהם יתחילו, בינתיים מציגים וכאלה, ואני מביט ושתיהן דרוכות. תגיד לי, פלצ'ק בן 32, נכון? כן. אז הוא חוזר בזה, חגיגות, הכל פה, שם וזה, הוא בדרך לגמור, אולי... לא, לא, הוא רוצה ללכת לזה, הוא רוצה ללכת למשקל הפתוח, לאופן ווייט, אתה מבין, באמת מעל 100 קילוגרם. עזוב, עזוב, זה גבר, איזה עוצמה, איזה כוח, איזה גיבור, אני הייתי מריץ אותו לשר ביטחון. גם מוגדונר אפשר, תקשיב, זה לא זה. אבל בכל מקרה, הוא רוצה להמשיך במשקל הפתוח, כך מדברים עכשיו, ונראה, יחלות, תשמע, גם עשה כמה לירות מהאירוע, מה אתה אומר? אני מקווה בשבילו. בואו נדבר טניס. כן. אלקרז יצא בשיניים היום. משחק לא קל נגד טומי פול, חזר מ-5-3 במערכה השנייה, ניצח בשתי מערכות קשות. מוזטי הפתיע לי זוורב, יאללה, הלך לי זוורב, האלוף האולימפי. גם הפולניה הלך, יאללה, איך זה קרה לנו? כן, הפולניה הלך. העיקר אמרת לי בחימה מספר אחת בעולם. כן, אבל ראית שהיא גמגמה כל הטורניר הזה, אחרי הדשא יש לה בעיה. והיא גמגמה כל הטורניר הזה, זנג. כרגע, אתה קשה להשוות, כי זנג, אתה יודע מה זה משמעות של אולימפיאדה בשביל סיני. אתה יודע, זה כאילו, זה הפספורט שלה להמשיך לנסוע בסבב. כן, אבל הזנג הזאת, עזוב את האולימפיאדה, איפה היא מדורגת בעולם לפני האולימפיאדה? לא, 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 היא שחקנית, לגיטימית, טופ 10, טופ 20 וזה, בסדר. אבל מה שאני אומר זה, המוטיבציה שלה באולימפיאדה, אתה יודע, זה הכרטיס טיסה שלה להמשיך להיות בסבב, זה ההצלחה באולימפיאדה. אתה יודע, שם, איך קראו לה, פאנק שווי זאת שנעלמה? כן. כן. לא, מצאו אותה כבר, כבר ראו איזה תמונה שלה. כן, אז זהו, אז אני אומר שאי אפשר להשוות את המוטיבציה. זנג בפנים, זנג מדורגת שביעית בעולם? לא זנג, אין זנג בסיני, צ'אנג. אוקיי, היא מדורגת שביעית בעולם? כיום, אז אני אגיד לך בדיוק כמה זנג שביעית, כן. לא, לא, הוא ממש מסתקרן, הוא רוצה לדעת אם... לא, אני אגיד לך למה, כי קראתי באיזשהו מקום... שבחצי גמר השני מתמודדות אחת עם מיקום של 70 בעולם ואחת מיקום של 21 בעולם, אז היא יותר טובה משתיהם, מי שתבוא מולה. א', כן, ותראה, בנשים זה לא משנה איש, בנשים אתה יכול גם 124 לנצח את הראשונה. אז תראה, וקיט שהגיע לחצי גמר ווימבלדון, שחקנית ותיקה, היא שמה פייבורית בחצי השני, אבל כמו שקופמן אמר, גם שחר פאר יכולה לקחת. כן, זה באמת, אתה לא יודע, זה כל מה שנקרא. נשאר לנו היום את... יש פה איזה צליל של שוביניזם קצת. חס וחלילה. לא, לא, לא. זה חלילה, מה? הפוכו. הכל לא צפוי. למה נהפוכו? אני אגיד לך למה, כי הכל לא צפוי. אתה זוכר שאנחנו ב-15 שנה האחרונות בטניס גברים, ידעת מי יהיה בחצי גמר, נכון? גם בנשים ידעת שוויליאמס תהיה בחצי גמר וגמר. מאז שוויליאמס פרשה, הכל פתוח לחלוטין, גם אצל הגברים שאמרנו הכל פתוח, אז אתה רואה שאלקרז משתלט על הסבב. בנשים יש דומיננטיות של סוויאנטק, של הפולניה, אבל היה להם כבר איזה 7 אלופות גרנד סלאם בשנתיים האחרונות רק. אז בקטע הזה של סיפורים יש להם, ולכן זה נהפוך הוא. אבל באמת כל אחת יכולה לנצח בסבב כמעט כל אחת. בסדר, זה יופי, זה מעניין. אבל אני רוצה להגיד לך שבקטע של שוויאנטק, אגב, בג'ודו, לכל אחת מהג'ודוקות יש כבר עונש אחד, כן. כמה זמן עבר? נותרו 2 דקות. 2.5. כן. אוקיי. נותר 2.5 דקות, כן. עכשיו תראו, נשאר לנו היום בלילה את נובק נגד ציציפס,
אתה אתמול הערכת שהיוונר זורק? היוונר יעשה לו את המוות, ואני חושב שינצח, אבל בוא נראה, אתה יודע, נדבר ביום ראשון, תסבירי למה תהייתי עוד פעם. כן, אני מקווה באמת ש... לא, זה יכול להיות מעניין, נובק ואלקרס בגמר. זה יכול להיות מטרה. יש שם מוזטי, אל תשכח שיש שם את מוזטי שחייב לנובק על מה שנובק עשה לו בחמש מערכות שם במשחק שהסתיים בארבע לפנות בוקר, אתם זוכרים, לא לפני חודש ימים, לפני חודש ימים שיחקו עד ארבע לפנות בוקר, כך שמאוד מעניין, מי שמפתיע זה פליקס אליאסים שלקח מערכה ראשונה לרוד, שזה טוב בגדול לאלקרז, כי אם פליקס ייקח, אז אלקרז גם יטייל בחצי, ויגיע מה שנקרא, יחכה לנובק או מי שזה לא יהיה בגמר. אבל חברים, עזבו את הכל, תנו לראות ג'ודו. יש לנו כבר עונש שני לניר, אנחנו דקה, כמה דקה? 45 לסיום הקרב. אני מאוד מקווה שבאמת היא לא תיפול לי בעונשים. לא טיפול, תעשה איפון, תתפרץ לשידור שיש איפון. לא, לא, האיטלקייה היא יוזמת בלי עין הרע, אתה יודע, והיא כרגע באיזה, אוי, זה נראה רע. לא, היא ירדה על המרפקים, הכל בסדר. אבל אני מקווה שבאמת זה לא ייגמר על אנשים, האיטלקייה הרבה יותר יוזמת, הרבה יותר אגרסיבית, ועם בר כרגע בהתגוננות, בוא נקרא לזה תוכנית קרב, שתכף בדקה השלישית, שתסתיים הדקה השלישית, היא תפרק אותה, נכון עמית? עכשיו זה המערכה החמישית בטניס, מה שנקרא. כן, לא, בוא נע, זה קשה, זה העוצמה הזאת בתוך ארבע דקות. כן, האמת שבאמת קרב גם קרב מאוד מאוד אגרסיבי, אתה יודע, אז פה הולכים על הכל. אבל תשמע, בכל מקרה, שאיך אומרים, בוא ניתן לה את הצ'אן שלה. אופה, אופלי, אופלי, אופלי. נו מה, דבר, אתה המאזינים לא מבינים מה זה אופלי, אופלי. וזרי, וזרי. כן, כן, זה נראה לי... זרי לאיטלקיה, נשאר לנו דקה אחת לנסות להציל את המולד. אנחנו בעיצבון עכשיו, האיטלקיה. הנה, עכשיו תהיה האיפון של הניר, והכל יהיה בסדר. כן, כן, אגב, הוא לא רואה... טוב, רון, אני מביא מזל רע, חבר'ה. כן, יאללה. נדבר בראשון בגמר. כן, כן, תראות. יאללה, ביי. באמת, זה, תשמע, עמית באמת שחור, מביא דברים, אתה יודע, הכל קורה הפוך. באמת, נשבע לך, הוא אומר לי, הפולניה בטוח על הזהב וכאלה. אבל יאללה, תפרקי אותה כבר. לא, אין שם כלום. לפחות, אבל הוא אומר משהו, יש פרשנים שעולים ולא אומרים כלום, הוא לפחות מכניס עניין. כן, אבל אני רוצה שדברים, בוא נע, בן אדם 60 שנה בטניס, אני מקווה הנה, זהו. עונש שלישי לניר, והאיטלקייה פשוט, מה זה פשוט? אלופת עולם. בזכות בוכה מאושר וכאלה, אבל האמת שמגיע לה. אז יש לנו מדליית כסף בג'ודו, בוא נסתכל על חצי הכוס המלאה. ברור. מדליית כסף בג'ודו, ומדליית ארד בג'ודו, ואנחנו עם שתי מדליות, ואנחנו מאמינים בספורט של היחפים, אל תשכחו את זה. בלי נעליים, אנחנו מהטובים שיש, רק בלי נעליים. גם אגב, לא ציינתי פניך שאנסטסיה גורבנקו עלתה היום לחצי הגמר. כן, הותקנתי גם, אבל אתה לא ציינת את זה למאזינים. כן, לא, אני פשוט חיכיתי למיקי, עוד לא עלה, למיקי חליקה, אבל בינתיים תראה איך האיטלקיה יפה וזה, ובוכה וכל זה, ולא מראים לנו דווקא את שלנו. טוב, מה אתה רוצה? המצלמה הולכת תמיד למנצח. בסדר, אבל גם אנחנו במשחק, קצת זה אם אפשר. הנה עכשיו חיבוק בין שני הרשקו לענבר לניר, סגנית אלופה אולימפית, כמו יעל ארד, עוד לא הייתה לנו מדליית זהב בג'ודו, כולם ארד עד שהגיעה ענבר והשיגה את הכסף, הנה עכשיו הבכי בין האיטלקייה והמאמן שלה, עכשיו אנחנו עברנו פה לסרטים טורקיים, מה שנקרא דרמה. טוב, אז ענבר לניר, אלופת עולם 2023, היא גם סגנית האלופה האולימפית, הפסידה לג'ודוקה הטובה בעולם מאיטליה, היא הייתה גם יותר טובה בקרב, בקרב על מדלית הזהב, היא שוותה את השיא של, את המעמד של יעל ארד בברצלונה 92, גם כן היא מדלית כסף, והיא באמת שיחקה אותה, נתנה תחרות מדהימה, באמת, היא ניצחה בסיבוב ראשון,
שמינית, רבע, חצי, הפסידה בקרב החמישי. יפה, שיחקה אותה. סורוקה מן, ערוץ הספורט, אהלן, ערב טוב. הדימה, ותשימטה. בוא נה, וגם גם גלישה, וגם גם המדליות בג'ודו, ו... יאללה, מתחילים לראות משהו, אתה אומר. אבל את שם לב, סורוקה, שהכל בלי נעליים, כן? אז כן, כל בלי נעליים. נעליים קונים מהר וגרביים לחוסר. אשכרה. אז באמת, בוא נלך מה שקרה אתמול. דרום סודן ניצחה בחצי השני, אבל עדיין חטפה בראש. הדרימטים ניצחו 103-86. לא משחק מבריק של ארצות הברית, אבל... מאיפה דרום סודן הזאת צצה לנו? דרום סודן, אלופת אפריקה. נבחרת... לא, יוני לא מכיר ביבשת הזאת. לא, אבל מאיפה אתה יודע, זה פתאום נעשה פקטור נגד ארצות הברית, דרום סודן, טוב. דרום סודן יש לה 3-4 שחקני NBA, שחקני NBA בפוטנציה בסגל. יש לה נבחרת ממדינה שקיימת 13 שנה. מדינה עם המון גאווה, מדינה עם, קודם כל, הספורטאים שם גם אתלטים גדולים. מדינה עם כבוד, מדינה עם רוח לחימה, יש להם רכז שהוא בעיניי יכול להיות רכז שני ב-NBA בכיף, קאליק ג'ונס, והאמריקאים, שוב, הם גם קולים שלושות מצוין, שגם אתמול זה ישראל לאמריקאים, אבל שוב, האמריקאים, בגדול מה שקרה כמו זה שני דברים, קודם כל, כל נשמע למה ג'ייסון טייטום לא שיחק, אז ג'ייסון טייטום קיבל דקות, אבל הוא לא היה טוב, ואני חושב שמשהו בהרכב, סטיב קר, יש לו מעט מאוד הרכבים כרגע שבאמת עובדים כמו שצריך ונותנים תוצרת, אחד מהם היה באמת הרכב הגנתי שהוא שם ברבע השני עם דרק ווייט ועם אנטוני אדוורדס ועם קווין דורנט ואדבאיו שהצליח באמת לעשות שם את הבריחה ולעשות איזה 15-20 מצב שמאז פחות או יותר הסודנים לא חזרו לי יותר מ-10. אז סטיב קר עדיין מחפש הרכבים שעובדים לו והוא פעם מרשיב את אמביד על הספסל. כנראה הוא כדאי לתת לו לנוח כי הוא ידע שהוא לא באמת חייב את אמביד בשביל הניצחון שם ושומר אותו לשלבים מאוחרים יותר. אז זה המון ניהול אגו שאתה מאמן של נבחרת ארצות הברית, אבל ראינו שדווקא אנשים בלי אגו, דבאיו ודרק ווייט היו שניים מהמצטיינים אתמול. כן, מה עוד צפוי לנו? מה אתה מזהה בבתים? אם המערכת למשל היא יכולה להתחיל להיות טובה יותר? כי בינתיים היא לא מי יודע מה כמה. כן, שוב, דיברנו על זה שצרפת יש בעיקר בעיה התקפית, וגם שם זה שחקנים שלא שיחקו אחד עם השני, בטח שוויקטור הוא ליטרלי בן 20, אז אני חושב שאנחנו צריך לראות את צרפת באמת מרימה הילוך לקראת השלבים הבאים. גרמניה, צרפת, ארצות הברית, אם אני זוכר נכון, גם קנדה כבר בשלב הבא, ואוסטרליה, ו... יהיה לנו מוקרבות מעניינים במחזור האחרון, קודם כל יהיה לנו את ספרד נגד יוון, אחת מהן תסיים את המשחקים האולימפיים ללא ניצחון, וסרביה נגד דרום סודן על כרטיס אחד מובטח לשלב הבא, בסיבוב האחרון, והאמריקאים יפגשו את פורטו ריקו שכבר הודחה, ושבאמת הפסידה אתמול ב-41 הפרש לסרבים, ושאלה את מי סטיב קר ייתן לנוח במשחק נגד פורטו ריקו, כי... למשחק שהאמריקאים גם יפסידו בו, זה לא באמת ישנה להם, הם יסיימו במקום הראשון בכל מקרה, אבל הם לא יפסידו לפורטו ריקו כנראה. אז צריך לראות מי יתן לקבל עוד דקות, אני מעריך שאליברטון יקבל עוד דקות, אני מעריך שטייטום יקבל עוד דקות, כי באמת עכשיו יצטרכו לשמור כוחות ולראות את מי פוגשים בסיבוב הבא. בינתיים אין הפתעות גדולות מדי. כן, אין הפתעות. המון תודה. בשמחה. כדור עונשין של מי זה היה? דיה סבא. ליד הקורה, בינתיים, תשמע, יוני, גם שער של סבא נפסל, ב-22 הדקות הראשונות, אנחנו עכשיו בתוך ה... כמה אנחנו? 40? דקה 40 כבר. כן, דקה 40, חיפה, גם הבקיע שער, גם... קורה וגם... נפסלו לה שני שערים. אחר כך קצת נרגעו, דווקא רציתי יותר מהכדור הזה. מכדור העונשין הזה, בערך מ-18-20 מטר, ציפיתי לי יותר. מה אגיד לך? אתה יודע, בינתיים זה, בוא באמת נראה מה קורה. תזכור את האחד באוגוסט הזה, כן? אני מבקש ממך, כי זה באמת היום הגדול ביותר בספורט הישראלי, אם אתה מסתכל מה קרה היום. קודם כל שתי מדליות אולימפיות, ענבר לניר, פיטר פלצ'יק, שני שיוטים של שרון קנטור ותום ראובני הגיעו לחצי הגמר, שניהם מסיימים מקום שני בבתים המוקדמים.
יש גם קפיצות סוסים שהנבחרת עלתה לגמר, אבל אני לא אוהב את זה, אתה יודע, א', זה חבר'ה... אחד מהם לא גר בישראל, וגם הסוסים לא בישראל. לא רק שלא גר, תופסים לנו טרם, כי באמריקה הם אפילו לא מקום 70, בשביל להיכנס, אז פתאום נזכרו שיהודים, והם נורא אוהבים אותנו וכאלה וזה, מחר הם מצטרפים לסיירת גולני. אבל אני גם לא אוהב שעושים את זה לחיה, כל הדברים האלה, זה עושה לי רע. ויש גם את רון פולונסקי, שעלה לחצי הגמר, ב-200 מעורב אישי, וגם נסטי עלתה לחצי הגמר גורבנקו, אז יום כזה עוד לא היה לך, אני לא יודע אם יהיה עוד פעם, אז תזכר, אנחנו לפני מלחמה, זה המצב. יש לך משהו להגיד על חיפה? לא, אין לי מה להגיד על חיפה, יש לי מה להגיד על שאני זוכר את היום שדולפוגיאק זכה במדליית זהב, זה היה היום יותר גדול מבחינתי, ולינוי אשרם זה היה יותר גדול, ופרידמן שלקח למדליית זהב, זה היה יותר גדול. ככה אני רואה, ככה אני דודתי, אלו היו ימים גדולים בספורט הישראלי. אבל לא היה לך מקבץ כזה, אני התכוונתי, המקבץ, מקבץ. מקבץ, ברור, אני הייתי במים כאשר גל לקח את הזהב. נדב צמציפר, ידיעות אחרונות, וויינט, אהלן, ערב טוב. אהלן, זה הטעות הכי גדולה בחיים שלי, אחרי עוד דחפתי אותך מהסירה באותו. נכון, תספר לו שהיינו ואפילו רדפנו אחרי לימור לימור. לא, באיזה צד של הסירה הקוף ישב? בסירה של התקשורת, סירה גדולה. כן, זה לא היה הטעיה למשקל שלו? לא, זה אני אומר לך, זה הייתה אונייה. אונייה זה הייתה. אונייה, זה לא סירה, תדייק. כן, הם היו גל, שניתי באונייה. חשבת שהוא על הזודיאק? היה לספינה, אתה יודע. ברור. לא, פעם הייתי גם בתחרות. אגב, ראש ממשלת איטליה פה הגיע במיוחד לראות את בילנדי. יושב פה... ראשת הממשלה. כן? כן. כן. מה, לא, לא, ראש הממשלה, אני חושב. היא כבר לא אולי ראשת, אולי אני טועה. לא, לא, די, הייתה שם ראשה בכלל, אולי כבר לשעבר, זה איטליה, כן. אני הרי סקלרות. לא, לא, לא יודע, יכול להיות שאני טועה. כן. לא, יש ראשה ויש נשיא, אז יכול להיות שזה, בגלל זה הבלבול. אבל אני לא יודע, בטח אני טועה. אם צנצי שם ואומר, הוא יודע, אני פחות. לא, הוא פה המיניסטר אופיטליה. מה התחושות שם? הספקת לדבר עם מישהו, עם... אני חושב ש... תראה, אתה יודע מה, זה כמו שדיברתי פה עם השוויצרי עכשיו, אייך שהפסיד לפלצ'יק, והוא אמר, הגיע לפלצ'יק, הוא היה יותר טוב, וסתם, זה אגב, הייתה טעות טכנית, הסיפור של המזכירות. כן. היה ברור שפלצ'יק מנצח, אז אני חושב שגם במקרה הזה, בילנדי ספורטאית כרגע, נכון לעכשיו, טובה יותר, בשלה יותר, אינבר לא עשתה את הג'ודו, או לא עשתה את הג'ודו שלה, ועדיין, תחרות אדירה, היא הפכה לג'ודאית הטובה ביותר אי פעם. היא אלופת עולם מכהנת, כן. היא סגנית אלופה אולימפית, אף אחת לא התקרבה לסין שלה, והיה פה חיבוק אדיר בין יעל ארד לבינה, שתי מדליסטיות, סליחה, כסף מאז, מזה 34 שנה, בפער של 34 שנה, ועכשיו מתחילה דוח הגיעות, אתה יודע, היה פה לחץ גדול מאוד של המשלחת, כמעט אפילו הייתה עוד מדליה מתום רובני, אני מחר אגב נוסע למרסי, אני... עוזב את רז הרשקו כאן עם נציגים אחרים שלנו, ואני נוסע למרסי, יש גם את תום רובני וגם את שרון קנטו בחצי הגמר, אבל אני אומר עוד פעם, יש פה תחושת אופוריה, באמת, שם דמר, סליחה, זה האולם הג'ודו, שהפך בעצם, זה פעם ראשונה שישראל זוכה בשתי מדליות באותו ערב, או בכלל שתי מדליות באותו יום, בטח בג'ודו הישראלי, ואני חושב שאנחנו, יש פה עוד פעם אופוריה, אבל אנחנו לרגע לא שוכחים מה קורה במדינה. אופוריה למה? אופוריה זה, אתה יודע, יש לזה השלכות לעתיד. מה יש בהמשך? אינבר יכולה לעשות... אינבר מניר צעירה. אינבר יכולה לעשות... אינבר מניר יכולה לעשות אפילו עוד שתיים אפילו. כן, ורז יכולה לעשות גם כן, היא גם בת 25, אם אני זוכר נכון. גם רז יכולה לעשות. אתה מבין, פיטר, אם הוא ילך לפתוח... כן, אבל אתם מדברים על... לא באולימפיאדה הזאת, האולימפיאדה הזאת נגמר הג'ודו. כן, נגמר. לא, יש מחר את רז. מחר יש לך את רז. לא, יש מחר את רז. רז והפתוח, אבל אין יותר לבנים. יש גם את הקבוצתי. לא, לבנים נגמר. כן. בכל מקרה, מה זה אופוריה? יוני, תבין, אנחנו מדינה שפעם ראשונה בהיסטוריה שלה, יש לה שתי מדליות באותו ערב, אז אנחנו בטח שלא באופוריה ספורטיבית. אנחנו בטח לא באופוריה, אני שומע את אשתי וקניות וסופרים. הנה בדיוק עכשיו פלצ'ק מתכוון לעלות לפודיום, ואתה רואה את הדגל הישראלי, יחד עם הדגל הגיאורגי והדגל האזרי,
ואנחנו חלק מאביב העמים, מה שנקרא, של המדליות לפחות. כן. בוא נאמר, אמרת לנו ביומיים האחרונים כל הזמן, לגבי היום שיחקת אותה, בוא תביא לי מחר מדליה של רז. מחר אני רוצה עוד שלוש מדליות, מחר אני רוצה. של מי בו? אחת, אני חושב ששרון קנטו חייבת לעשות מדליה, היא אחת משתי השייטות הטובות ביותר בעולם, אחד עם אמה ווילסון, היא סיימה במקום השני, זאת אומרת היא בחצי הגמר, היא צריכה לעשות עוד שיעור טוב אחד שלה, והיא בגמר מבטיחה מדליה. תום ראובני יכול לעשות הפתעה, והשנייה, ומה השלישית? אין שלישית. רז הרשקו. לא, הוא אמר שלוש, מה אין שלישית? רז הרשקו. הוא אמר שלוש, שאלתי אותו מה השלישית. לפחות חצי גמר, נגד סורן היפני, וביום שבת, ארטיום דגופיאט, יכול להיות שאנחנו בדרך לשש מדליות, אבל עוד פעם, אלוהים גדול. יש לנו גם את הנבחרת אמנותית, שגם כן מועמדת. כן, אבל זה אני לא מדבר, זה עוד שבוע, יש לנו עוד זמן. על הכיף הקצנתי, תודה, תבלה, נשתמע. תודה לכם, תודה. אנחנו עכשיו עם מיקי חליקה, יושב ראש הוועדה ההישגית באיגוד השחייה. אהלן מיקי, ערב טוב. אהלן. יום מוצלח גם בשחייה, מירון חירותי בחצי גמר ב-50 מטרים חופשי, גברים. נסטיה גורבנקו בחצי גמר 200 גב לנשים, ורון פולונסקי בחצי גמר 200 מעורב אישי, זה חצי גמר שני שלו. וכל זה, כל הטוב הזה יבוא לנו משעה 9:46 בערב עד 10:47. ציפיות? לפני שאני אגיד את הציפיות, אז אני גם עוד הפעם רוצה להגיד שאני מייחל ומתפלל שהחטופים שלנו יחזרו לישראל בריאים ושלמים. הלוואי, הלוואי. לצד המשחקים האולימפיים, אנחנו נמצאים באיזושהי סיטואציה שהיא דמיונית, ויש לנו חטופים כבר 300 ימים בעזה, ואני מייחל ומתפלל שהם יחזרו. עכשיו לגבי מה שהשחייה עברה היום. שלוש חצאי גמר היסטוריים לשחייה הישראלית. פעם ראשונה ששלוש שחיינים מצליחים להפיל לשלב חצי הגמר, ועם אופטימיות לגבי משחי הגמר. אני חושב שמרון קפץ למים היום, ולא נתן את הביצוע המיטבי שלו. יכול להיות שאם הכל יתחבר לו היום בערב טוב יותר, אני בהחלט רואה שהוא נכנס לאזור ה-21-70 פסיק, ויכול לפלץ את דרכו לגמר. להבנתי רון פולונסקי נמצא בביצוע מיטבי, והוא עוד אגר כוחות למשחי הגמר. אני חושב שהמשחי העיקרי שלו זה ה-200 מטר מעורב, אנחנו יכולים לראות היסטוריה, ויהיה לנו שחיין שיכול להפיל לגמר. אנסטסיה, אני רוצה להאמין שגם היא יכולה להתעלות על עצמה ולהיות בתוך הגמר. הלוואי. לצד זה, אני חייב להגיד שלי ברמה האישית הייתה אכזבה היום בארבע כפול 200 נשים. לא הצליחו לעלות לגמר. הם לא הצליחו לעלות לגמר, והחיבור של כל התוצאות הייתה פחות טובה, גם אנסטסיה שזינקה ראשונה הייתה פחות טובה מהיכולות שלה, והשחיינית השלישית, איילה שפיץ, ממש הלכה שתי שניות אחורה, והגמר היה בידיים שלהם. התוצאות שם לא היו חזקות, הנבחרות לא היו במיטבם, אבל אנחנו במקום לנצל את המומנטום הזה, לא הצלחנו גם כן. למרות, אתה יודע, על אף שיש סי עולם של הסיני במאה חופשי, מיקי, אני רואה שבאמת התוצאות, אני רואה את ההשוואות לאולימפיאדה הקודמת בטוקיו, לפני שלוש שנים, אתה יודע שבאמת יש ירידה בתוצאות, הסברת לנו שחלק מזה זה הבריכה, לא מתאימה שבנו הצרפתים, מה הסיבות הנוספות? אני מניח שההתרגשות של התמודדות עם 15,000 צופים שצועקים בתוך היכל סגור, גורם לתחושות הלא רגילות שספורטאי או שחיין מתמודד איתם. בסוף צריך לזכור, תחלויות שחייה הם לא משחקי כדורגל. הקהל הוא מהווה חלק מאוד מאוד חשוב, אבל הוא לא כל כך גדול בדרך כלל בתחרויות. וברגע שפעם בארבע שנים יש 15,000 צופים, אגב בסידני היה 9,000, פה יש לך עוד 6,000 צופים שצועקים, זה מאוד משפיע על הספורטאים שהם לא רגילים לזה. משפיע לטובה או לרע? למלחיץ? זה משפיע מזה שספורטאי יכול לשנות... לא שומעים אותך לדעתי. יכול להשפיע על הטקטיקה של השחיינים, שיכולים לפתוח מהר מדי ולאבד את הכוחות לקראת סוף המשחק.
אני שומע הרבה מאוד מספרות אחרות שטוענות שהקהל במקרה הזה לא עוזר, אלא מפריע, וזה אחד הסיבות שיכולות להיות לירידה בתוצאות. אבל בסוף, מי שרוצה צוחה מהר, הקליט של גל גרומי ב-200 חתירה, זו תוצאה בלתי רגילה. וה-215 בעומק לא הפריע לו, והקהל שצעק לא הפריע לו, וצחה מדהים. כן. בוא נדבר על כוכב האליפות הזו, מרשן הצרפתי, כבר עם 3 מדליות זהב, צרפתי הראשון שעושה את זה מאז 1900, והוא באמת, אתה יודע, גם משיג סי אולימפי, הוא באמת השליט, נכון לעכשיו? כן, האמת היא שלאון מרשן... זוז טיפה מיקי שנשמע אותך כמו קודם? האמת שליאון מרשנט בגילאים הצעירים לא היה שחיין כזה מבריק, והתחיל להתקדם רק בגיל 19, והתוצאות שהוא מפגין היום, זה עבודה מאוד מאוד סיזיפית, ומאוד מאוד תובנית שהביאה אותו. כי גם אם מסתכלים עליו, לא רואים את היכולות הבלתי רגילות שהיו למייקל פלפס. אבל היום אנחנו רואים, אגב, הוא מתאמן אצל אותו מאמן של מייקל. אתה אומר, זה עבודה קשה, פחות כישרון. עבודה קשה מאוד מאוד אינטנסיבית, מאוד מאוד תובנית, וזה שהוא מנצח את מילאק ב-15 מטר האחרונים בפרפר, רק יכול להעיד שזה ספורטאי שמתאמן מאוד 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 קשה, כי לנצח שיאן עולם ב-15 מטר האחרונים, זה לא מהתעייפות של מילאק, זה מעבודה מאוד מאוד קשה, ושעתיים אחרי זה הוא בא ומזנק ל-200 חזה, וגונב את ההשגה שם ב-200 חזה גם כן. אני מניח שהוא גם בונה על המדליה ב-200 מעורב, ושם גם יהיה לו משימה לא פשוטה, אבל אני חושב שהוא יעמוד בה. כן, על הכיפק. מיקי, המון המון תודה, נשתמע. תודה רבה לכם. טוב, אז ראינו באמת את אריק עם איתן, עוד פעם יש לי את אריק בראש כל הזמן, את פיטר פלצ'יק עם מדליית הארד, הנה תמונה קבוצתית עכשיו על המסך של כל המדליסטים במשקל הזה. הישג יפה. בוא נדבר יוני רגע על הכדורגל, מה שקורה שם. אתה יודע, אני לא בדיוק מבין איך מכבי חיפה ספגה שלישייה מהקבוצה הזו. אתה יכול להסביר לי? כן, זה נראה... לא, זה נראה שונה הערב. כן. זה נראה שונה הערב. תראה, מה זה ספגה שלישייה? היא הייתה צריכה לקבל עוד 3 במשחק ההוא. אבל טוב, בוא נקווה שמחצית שנייה. כן, לגמרי. אם זה יימשך ככה, יכול להיות פה איזה דרמה. הלוואי. טוב, ארל וייסברג, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, חברים, ערב טוב. יום שמח לנו, בוא תחזיר אותו. כן, אני בדיוק בדרכי חזרה משפחת פלצ'יק, כיף, כיף. יופי, ספר לנו. יפה. לפני שתספר לנו את זה, בוא תעדכן אותנו רק על ההתקדמות במסע ומתן בין תמיר בלט למכבי תל אביב, אם יש כזו? כן, יש כזו, אני נזהר להגיד שהוא סגור, כי זה לא באמת סגור, ולמדנו כבר מכל הפליק פלקים בקיץ הזה, עד שזה לא חתום, או כמו שבן כצפי תמיד אומר על לשכת ראש הממשלה, זה לא נגמר, עד שהגברת שרה. אבל נראה שהכיוון חיובי, לקראת חתימה על חוזה בשנתיים, עם אופציית יציאה לקבוצת יורוליג בסוף העונה הקרובה. תן לי עכשיו, תן לנו עכשיו באמת את הסיפור עם משפחת פלצ'יק, יש לנו דקה וחצי לסיום התוכנית, שחק אותה. כן, טוב, אז כמו שכולנו חווינו את רגעי הדרמה שם, אז תחשוב מה עבר למשפחה, זה היה באמת המשפחה של אשתו דניאל, שלא תעשה איתו לפריז, כי בחודש התשיעי להריונה, וככה בשניות האחרונות שם, שלא היה ברור לרגע מה קורה, והוא עומד להפסיד, או לא להיפסל, אז ככה הסירו שם כמה פעימות, אבל זה רק הפך את את הניצחון למתוק יותר. כן, כן, לגמרי, זה הפך את זה לסוג של נס. כן, כן. ובאמת, שמחה גדולה שם, וכיף, כיף, חיכינו לזה. כן, חיכינו לזה, ואני מקווה שיהיו עוד מדליות בגלישה. יהיו. אולי מחר בג'ודו, אולי ארטיום. נקווה באמת לשינוי מצב הרוח כאן במדינה. זהו זה, אנחנו מסיימים את היום הזה. מקווים שמכבי חיפה תנצל את העין יריבה
אפילו זה בבית שלה, כדי להבקיע עוד שני שערים ולפתוח את ההתמודדות. תאסוף באמת... מידע, מחר דבר איתי על המידע והתוכנית. בסדר, יאללה. יאללה, ביי. היינו פה, שמרו על עצמכם. אף אחד אחר לא ישמור עליכם.